פרוטרוסט מקרי תל אביב עם פרק ספיישל, ואם כבר לחצתם באפליקציה, אתם יודעים מי בא לדבר, אז בלי הקדמות ארוכות, נגיד שלום לברק יצחקי. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר גמור. שובר שתיקה ארוכה. כן. סוג של, כן. אני לא דברן גדול, אתה יודע. זה נכון. אנחנו נדבר גם על זה, אז יש את הודברן גדול. טוב, אז איתכם רז עמיר וגידי ליפקין, שמצטרף אל הפרק המיוחד הזה. מה שלומך, גידי? בסדר גמור. ברק, 아, אתה מכיר את ברק אה, כשהוא היה עוד ילד אה, צנום ורזה מאשקלון לא? עוד שהוא התחיל את דרכו בנבחרת ישראל. Okay. אה, אתה יודע פעם ראשונה לדעתי נתקלתי בו בנסיעה של הנבחרת לאנגליה למחנה אימון אה, מאז אני זוכר אותו. אה, אתה יודע אנחנו, כמו שאמרת ברק לא מרבה לדבר okay. וזה יהיה מעניין אתה יודע לשמוע את הזווית שלו Yeah. בואו נתחיל קודם כל, -כל מה, yeah. מימים אלה, מה, מה עיסוקיך, חוץ מלפרשן בוואן? נהנה מהמשפחה, מהילדים, יש לי גם את העסקים הפרטיים שלי, שככה פיתחתי במהלך השנים, אבל במיוחד נהנה מהילדים, מהפרשנות בוואן, וטוב לי. איך זה להיות עכשיו בצד שמדבר על שחקנים ולא זה שמדברים עליו? תראה, לרוב אני מדבר על שחקנים של ברצלונה, ריאל מדריד ושל הליגה הספרדית, קצת מדי פעם כמה גיחות גם בליגה הישראלית, אבל אתה יודע, מהצד זה תמיד שונה, תמיד שונה, ועכשיו אני מרגיש שכיף להיות בצד. יפה, <laughs> אין, לה, אין לחץ. <laughs> אין את הלחץ, ואיך אני מניח שגם בבית מרוצים מזה שסוף סוף אתה צריך לראות את עפולה נגד אשדוד, כי יש שם איזה מושל של מכבי. וואו, אתה יודע... הילדה שלי כבר מתחילה קצת להבין יותר. וכשסיפרתי ו... לה את זה, כשסיפרתי לה זה, שזהו, אבא כבר לא, לא עובד במכבי תל אביב, הוא החליט לעזוב, אז היא, היא, היא קרנה מאושר, וזה, אתה יודע, התגובות הראשוניות של ילדים זה, זה טהור. ושאלתי אותה, למה את כזאת שמחה? היא אמרת, כי עכשיו יהיה לי יותר זמן להיות איתך. תשובה נכונה. אז אני אשאל אותך מהבחינה הזאת של הזכרת, אתה עוזב את מכבי והילדה אומרת מה שהיא אומרת, אתה עדיין מתייחס למכבי כאנחנו וניצחנו ובוא ננצח וכאלה זה, יש לך את זה בשארגון? לא, יותר אנשים, אתה יודע, שלפעמים פונים אליי, אז עדיין יש להם את האינסטינקט הראשוני להגיד, אתם משחקים, יש לכם משחק. אני כבר לא שם, אמנם, אתה יודע... אני לא יכול להפריד את מכבי תל אביב ממני, עברתי כל כך הרבה שנים, משנת 2010 עד סוף העונה האחרונה, ככה שקשה להפריד את זה, זה עדיין איזשהו חלק ממך, אבל אני יודע לעשות, גם, יודע לעשות גם את הניתוקים, עשיתי את הניתוק הזה במעברים שהיו לי אומנם לא כל כך הרבה בקריירה, אני חושב שהניתוק הכי משמעותי היה כשעברתי משחקן ועברתי... לחלק הניהולי מקצועי, ידעתי לעשות הניתוק הזה בצורה טובה, מי שכאלה חושבים שגם קצת בהגזמה, יכול להיות שהם צודקים, אבל זה אני, אני מאוד טוטאלי, לפעמים יש, אתה יודע, גם אנשים שנפגעים בדרך, אבל אין מה לעשות, זה חלק מהתפקיד ואני לקחתי את זה בחשבון. כן, אתה עשית את המעבר, כמו שאמרת, משחקן, בהתחלה זה הסקאוט ראשי ואז לניהול הספורטיבי, ובסופו של דבר, כשמסתכלים מבחינת הזמנים, תקופת הכדורגל הכי ארוכה בקריירה שלך היא במכבי תל אביב. זאת <אנ>... אומרת, בסופו של יום, אתה לא שחקן בית, אבל את רוב השנים שלך כשחקן ואחר כך זה במכבי. נכון, נכון. גם כשחקן, ובטח אחרי זה בתפקיד מקצועי וניהולי, ביליתי שם את רוב הקריירה. כן. אתה <אנ>... עדיין עוקף, כאילו... אחרי מכבי מקרוב, זה מעניין אותך מה קורה שם, או שאתה מנסה לאט לאט להוריד קצת אה, פחות הילוך אה, מהבחינה הזאת? אני, אני רואה משחקים כשיוצא, תשמע, אני לא עכשיו אה, מתאמץ והופך עולמות כדי לראות משחקים, אבל יש לי הרבה זמן אה, פנוי, ואני רואה משחקים, אני לא מגיע למשחקים, אני רואה בטלוויזיה, אני אוקיי, לפעמים אני נכנס ככה קצת לאינטרנט לקרוא, אבל לא יותר מדי, לא, אין לי איזושהי אובססיה. אמרתי, אני יודע לעשות את הניתוק הזה, ו... אני מחזיק להם אצבעות, לא, זה לא סוד. אתה יודע, גם עכשיו, לפני הדרבי האחרון, שאלו אותי מה אתה רוצה שיהיה? כאילו, אני חושב שזו שאלה רטורית. ברור שאני רציתי שמכבי יתנצח. יש לי המון הערכה וכבוד לכל האנשים במערכת הזאת, עם מהדרגים הכי גבוהים ועד הדרגים הכי נמוכים, שזה היה כאילו תענוג לעבוד שם, לשחק שם, כאילו... זה, זה סוג של בית. אני יודע שאתה עוד בקשר עם האנשים במכבי מדי פעם. כן, אני בקשר עם חלק מהם, כן. זאת אומרת, הפרידה הזאת נעשתה, הרי בדרך כלל כשיש פרידות, אז יש הרבה, זה נגמר בצורה משקעים. צורמת. משקעים. כן, משקעים, צורמת, כעס, הרבה בבטן, ופה זה נעשה בצורה מכובדת יותר, בסופו של דבר, אתה אומר? בצורה או? מכובדת. אני מאוד מעריך את ה... את ההתנהלות, גם uh, כאשר קיבלתי את ההחלטה, אני מאוד מעריך את ההתנהלות של כולם במערכת. Uh, כי היו ניסיונות והיו דיבורים, אולי לחכות אולי לחשוב טיפה יותר, אולי להתחיל uh, ולראות איך, איך, איך זה מתקדם. Uh, אבל אני הייתי מאוד uh, מאוד שלם uh, עם ההחלטה הזאת, והיו לי שיחות. מדהימות, גם עם מיץ' גולדהרד, גם עם ג'ק אנגלידיס, גם עם... יש לי שיחות יומיות עם אוהן מאירי. אבל קיבלתי את ההחלטה ואני מאוד שלם, מאוד שלם עם ההחלטה הזאת. אני רוצה לחזור להחלטה, כי כשבן מנספורד מונה, אתם עדיין לא הודעתם רשמית שאתה מסיים את תפקידך. זאת אומרת, ידענו שבן חוזר, לא ידענו שאתה הולך. והחלו הרבה דיבורים של אנשים שאתה מאוד סבלת מהם בתקופתך כמנהל מקצועי במכבי, תקשורתית, שטענו שכביכול מראים לך את הדרך החוצה. עכשיו, אנחנו יודעים שאת ההודעה לגולדהר אתה מסרת כבר הרבה הרבה לפני. היו דיבורים כבר לפני, המון לפני על הרצון שלי לעזוב. גם ביקשתי לעזוב קצת... אני חושב שזה היה אחרי המשחק עם מכבי נתניה. שזה סוף פברואר, כן. סוף פברואר? תחילת מרץ, כן. אני לא רוצה להיכנס לכל ההשתלשלות של המקרים, איך זה קרה ומתי, אני לא חושב שזה כזה חשוב, אבל אתה יודע... אתה קם בבוקר ומה, אומר, זהו, אני סיימתי? כאילו, איך זה עובד? איך מקבלים את ההחלטה להגיד, אני לא רוצה יותר? מה הוביל אותך לזה? תראה, זה השתלשלות של מקרים. אתה יודע, באיזשהו מקום... הרגשתי, לא אגיד את הלחץ, אבל אתה יודע, הרגשתי, זו הרגשה של אי-נוחות. והיו דברים בדרך שבסופו של דבר הגיעו, הגעתי למקום שאני, זהו, אני רוצה לעזוב, אם זה בגלל המשפחה, אם זה בגלל הדברים שאני מתמודד איתם, אם זה בגלל תחושת אולי מיצוי. אתה יודע, יש כל כך הרבה דברים שעברתי בדרך. אני לא רוצה להיכנס שוב לנקודות ספציפיות, כי אני מכבד את ה... ישאלו, ישאלו אנשים האם היית עוזב, גם במקרה שבו בחודש מרץ, פברואר, אפריל, מתי שאתה מקבל את ההחלטה, מכבי מקום ראשון בטבלה. אני לא, לא יודע אם, בסופו של דבר זה לא קרה. אני לא, אני לא יכול לדבר באם. זה, אתה יודע, זה דברים שמתבשלים לאורך זמן. יכול להיות שכן ויכול להיות שלא. אבל... אמרת לחץ. מה <coughs> זה הלחץ בתפקיד הזה ולהיות במכבי תל אביב עם הציפיות שיש, שרוצים כל שנה אליפות ופחות מזה זה כישלון, <coughs> כאשר מכבי חיפה לוקחת שלוש אליפיות ברצף ומגיעה לליגת האלופות, לשלב הבתים והאוהדים אתה יודע יש להם את הציפיות ומתחיל, הקהל גם לא אוהב את זה, מה עובר עליך באותם ימים? תמיד יש לחץ ותמיד יש רצון אה, ממועדון בסדר גודל של מכבי תל אביב לזכות באליפות, אה, בגביע, אה, לשחק כדורגל טוב, להגיע לשלב הבתים לפחות, לשלב הבתים בליגה האירופית, בקונפרנס ליג וזה מועדון מאוד מאוד גדול, מאוד לחוץ אה, במיוחד שאולי, אה, בטח בשנים האחרונות, אה, שהיריבה הכי משמעותית Ee, זוכה בשלוש אליפויות ועלתה לליגת האלופות אז יש, יש המון לחץ, יש המון לחץ אבל גם בתור שחקן יש לחצים גם בתפקיד אה, הנוכחי שעשיתי במכה בתל אביב אה, יש לחצים אפילו גבוהים יותר וצריך לדעת להתמודד עם זה צריך לדעת להתמודד עם זה אה, וזה לא פשוט זה לא, זה לא פשוט כתה. אבל צריך אור של, צריך אור של פיל אתה מקבל את התפקיד המקצועי אחרי הפרישה למעשה, בעונת 2018-2019, שזו הראשונה של שלי, שהיא בעצם גם הראשונה שלך כסקאוט ראשי. איך אתה מקבל את ה... איך היה המעבר הזה קודם כל, לחיים המקצועיים, ואיך אתה מסכם את התקופה הזאת של כמעט חמש שנים? תראה, אז דיברנו על מעברים, ואולי זה המעבר הכי משמעותי. מבחינת שינוי בסגנון, בכלל בסגנון חיים, בהתנהלות היומיומית, אתה מגיע לאיזושהי סיטואציה שאתה כבר לא שחקן, אתה נמצא בישיבות הנהלה שבעצם יצאת רק לפני מספר ימים מהחדר הלבשה, שחי אותו כל כך הרבה שנים וצברת המון חוויות עם המון חברים. וזה לא פשוט, אבל הכניסה שלי הייתה מאוד, אני חושב שהיא הייתה מאוד טובה, הרבה בזכות העזרה מהמערכת שתמכה, ובאמת היד הייתה פתוחה ותמיד הייתי נמצא מההתחלה בישיבות הכי משמעותיות, בקבלת החלטות, תמיד הייתי אומר את דעתי והיו שומעים אותה, בסופו של דבר אתה יודע, החלטות מתקבלות לא לפי בן אדם אחד במכבי בתל אביב. אני לא חושב שזה לא היה ככה אף פעם, יש איזושהי מערכת ובסופו של דבר החלטות מתקבלות. המעבר הזה היה מעבר משמעותי, אני חושב שצלחתי אותו בצורה די טובה. אוקיי, וסיכום החמש שנים, איך אתה צריך לבחור במשפט לתאר איך זה היה? היה מאוד מאתגר, רגעים מאוד מאוד יפים, רגעים גם פחות, גם רגעים עצובים. אבל uh, טעמתי מהכל, כן. אני חושב שטעמתי מהכל, אם זה אליפויות, אם זה גביע שהיה בדרך, uh, שלבי בתים של הליגה האירופית, uh, העפלה, אני חושב פעמיים ל-32, פעם אחת של האירופה ליג ופעם אחת של הקונפרנס ליג, uh, חוויתי גם רגעים כמאמן, משהו שבא לי ממש בהפתעה, uh, זה, זה היה, אתה יודע, בסופו של דבר... הרגשתי בבית, כן. הרגשתי בבית. יש, חווית כמה רגעים מאוד כואבים כשחקן, ואותי מעניין ברמה של הנפש איפה זה, איפה כאב לך יותר, בפציעה בבאזל או במשחק מול נוף הגליל, כשאתה יורד לקריאות תתפטר כשאתה מאמן זמני בבלומפילד. אה... וואו. אתה הפציעות זה הדבר הכי לא נעים בכדורגל. ודווקא שתי הפציעות שהיו לי אם זה הפציעה הראשונה ב... מול מכבי חיפה. 2010 נגד מכבי חיפה, במשחק הראשון של עונת 2010-2011. וגם הפציעה השנייה בחימום במשחק נגד באזל, הם הגיעו באיזשהו פיק שהייתי, שהגעתי ממש לפיק שלי, ופתאום הכל נקטע. Uh, כמובן, עם כל הסיפור הגדול במעבר למכבי ב-2010, זה להגיע בפורמה טובה. היה לנו, אני חושב, את המשחקים נגד אולימפיאקוס, uh, אני חושב שזה אולי אחד המשחקים הטובים ש, שהיו uh, למכבי באירופה. בסוף הצלחנו לעבור את אולימפיאקוס, שהייתה אז, אז קבוצה מאוד מאוד חזקה ומפלצית עם שמות מפוצצים, ועברנו אותם. Uh, וגם לפני המשחק נגד באזל, זה היה קצת אחרי, אני חושב, חודש או אפילו פחות. כשאר במספרת, וזה הגיע, אתה יודע, הרגשתי שאני חוזר לעצמי, בטח אחרי הפציעה הראשונה, ואז הגיעה הפציעה השנייה, ו... נקעת במשחק הזה בנוף הגליל, זה אולי המשחק, בטח בתקופה שלי כמאמן, זה היה המשחק הכי מאכזב שלי. אני חושב ש... דווקא במשחק הזה, הרגשתי שהקבוצה לא משחקת טוב, ו... ואני אחד שלוקח אחריות, אני חושב שהייתי צריך לעשות שם דברים אחרים בהתאמות, אולי לרענן טיפה. אבל בסך הכל אני חושב שהתקופה שלי בתור מאמן הייתה די טובה. כן, אבל כביכול כעס הקהל לא נבע מזה שאתה מאמן שלא ניצח את אוף הגליל, הוא נבע מהרבה דברים שהם סברו שלא נעשו בצורה נכונה לפני. בסדר, אתה יודע, יש הדעות של הקהל הם, בסופו של דבר תמיד נשמעות אם זה באיצטדיון או אם זה... Uh, ברשתות חברתיות, בכל מיני טוקבקים וכאלה ואחרים, היום הרשתות החברתיות הפכו להיות uh, uh, מאוד משפיעות, אז הן נגישות, אז דעת הקהל שם נשמעת תמיד, uh, ואני מודע לזה שכל החצים uh, הופנו אליי במהלך, uh, במהלך כל השנים. Uh, אבל למדתי להתמודד עם זה, למדתי להתמודד עם זה, זה לא קל, אני לא עכשיו אספר סיפורים, אני חזק, זה לא קל, זה לא נעים, אתה פוגש את זה בכל מקום בעצם. ביום יום שלך בחיי היום יום שלך אם אתה יורד עם הילדה לסופר או אם אתה מטייל עם אשתך הולך למסעדה או אתה פוגש פתאום אוהדים ובאים אליך בטענות. כן, פנים אל פנים אתה יודע אנשים יותר שולטים בעצמם כי אתה יודע יותר קל לכתוב בתגובות או לכתוב לצייץ או. אבל זה דברים שאתה צריך להתמודד איתם, והתמודדת איתם, אני חושב בצורה די טובה. היו לי רגעים אה, לא פשוטים, אבל בסדר, זה כדורגל. גם כרי שחקן היו לי רגעים לא, לא נעימים. בסוף הכל עובר. מה יותר קשה? להיות מאמן, מנהל אה, מקצועי, להיות שחקן שיש ציפיות עליו? לא חוויתי מספיק את התפקיד אה. של המאמן, אבל להיות מנהל מקצועי במועדון כמו מכבי תל אביב זה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה, אני באמת, אני חושב שזכיתי, אני מעריך כל רגע על, באמת, על הזמנים היפים, על האמון שקיבלתי. תראה, בסופו של דבר, אה, היו הרבה ביקורות במהלך התקופה הזאת. ומה שעשה אותי הכי חזק, זה באמת התמיכה במערכת, אתה... שזה אתה לא יכול למצוא באף מקום, באף, אין, אין, אין דבר כזה. אתה גם, הרי מכבי תל רק מביאה זרים. לאורך כל השנים, מאז שמיץ' נכנס לתפקיד, ואז הוא מנה, נתן בשנה הראשונה, נתן לישראלים, ואז הוא הביא את ג'ורדי והכל. ואז אתה פתאום מביא מישהו לתפקיד מקצועי ישראלי כמוך, בעצם שוברים שם את, את תקרת הסוכית במכבי תל אביב. איך אתה עשית את זה מבחינתך שהצלחת, שנתנו לך את המפתחות לישראלי שעד אז, אז הם לא רצו לתת? אני, בח... אני חושב שבחנו אותי לאורך כל הדרך. גם בהיותי שחקן, גם ברגעים הפחות טובים בתור שחקן, אתה יודע, בסופו של דבר תאמתי במכבי הכל, גם רגעים שמחים, גם רגעים עצובים. אני חושב שההתנהלות שלי הייתה התנהלות טובה. ואתה יודע, מבחינתי זה גם איזה סוג של כאבה שבעלים כמו מיץ' גולדהארד וכל האנשים שסביבו, אם זה ג'ק, מורן, בן בתקופתו, סומכים עליי ומאמינים בי, וזה, אני חושב שזה לא... איזשהו וי כזה מאוד מאוד חשוב בדרך. אני חושב שגם במהלך השנים, גם השיחות שלנו מקצועית, הם, הם האמינו בי. לא סתם שמו אותי בתפקיד כזה, זה תפקיד משמעותי עם הרבה לחץ. ואני ניסיתי לעשות את הטוב ביותר, אני אמרתי, אני מאוד טוטאלי למערכת, למקום שאני נמצא בו ועובד בו, ונתתי את כל כולי, ושהיו גם דברים מדהימים שקרו במהלך השנים האלה, שבטח ניגע בהם בהמשך. בסופו של דבר, האכזבה הגדולה ביותר זה שלא זכינו שלוש שנים באליפות. Premises, אמרת שקרו דברים גדולים שניגע בהם בהמשך, אז אני רוצה לשאול אותך באמת, בתפקיד של הניהול המקצועי, מה בעיניך הדבר הכי טוב שעשית? אני חושב שבטח בשנתיים האחרונות, ההתפתחות של שחקנים צעירים תוצרת בית במועדון, כמובן אני לא לוקח קרדיט רק לעצמי, זה אתה יודע, זה המערכת כולה, בטוב וברע. אני יודע שתמיד היה קל לבוא בדברים הלא טובים שקורים, אז אני הייתי הכתובת, ובדברים... הטובים שקורים, אז תמיד זה הולך לנשים מסביב, אבל אנחנו מערכת. ואני חושב שההתפתחות של השחקנים הצעירים, ואם ניגע בשמות, אם זה אוסקר, אם זה דורטור ג'מאן, דניאל פרץ, עוד פרפה שהגיע לנוער והתפתח. עוד כמה אולי ששכחתי בדרך, אבל... רביבו. רוי רביבו. יש דור שהיה בעצם ביחד באותה קבוצת נוער, שזה מטורף, שזה טורג'מן, אוסקר ורוי רביבו. כן, טורג'מן נראה לי קטן מהם בשנה. יכול להיות שהוא בשנה, אבל הם עדיין שיחקו תקופה ביחד. אתה יודע, זה... בסוף... מכבי הכניסה הרבה כסף בתקופתי. אבל כמו שאמרת, האליפות לא הייתה. כן, זה מאכזב, אין ספק בכלל, בסוף מסתכלים על זה. השנה האחרונה, שהיא גם השנה האחרונה שלך בתפקיד, היא כנראה... הדבר הכי קשה שקרה לכם כמועדון ולך כמנהל מקצועי, כי הצלחתם להחזיר את כל מי שרציתם. אני חושב שזה אולי הקיץ קיץ לכם מוצלח. אני כבר חלקתי על זה בעבר, שלדעתי היה חסר עוד כמה שחקנים שם, אבל בסדר, אנחנו אולי נגיע ללמה. תמיד אתה חייב להיות טוב יותר ולנסות, אבל בטח ברמת ישראל. אבל החזרת את כל הישראלים. בטח ברמת הישראלים. והבאת את יוריס, שאנחנו רואים עכשיו איזה שחקן זה. וכמובן ערן זהבי, וכמובן זרים שהיו ברמה מאוד גבוהה, יובנוביץ' ופריצה וכל הדברים שכבר היה בסגל, וכל זה ואיביץ' זאת אומרת, גם החזרתם את איביץ' שהוא, אתה יודע, בא עם החותמת הזאת של האליל הקהל, שנתן פה שתי אליפויות כל כך דומיננטיות והכול, ואם זה היה מתפרק בסוף העונה, אחרי ריצת אליפות, הייתי אומר לך, בסדר, נו, קרה. חיפה, בכר וזה, באמת בנו שם משהו מדהים וכל הכבוד להם. זה יתפרק לך בדצמבר. כן, אבל אתה יודע, זה דברים שבסופו של דבר, הנה, אנחנו מדברים על כל כך הרבה דברים טובים שקרו בתקופה הזאת, בטח בשנה שעברה, עם כל ההחזרה של השחקנים, וולאדה חזר, והכל היה נראה טוב, ההתחלה הייתה טובה, עם, אני חושב, בשני משחקים ראשונים גם כבשנו מעל עשרה שערים. היה 5-0, 6-0 או 4. המאזן היה מאוד דומה לעכשיו אגב. גם באירופה. הבלאגן היה סמיוצר, שם זה התחיל אני חושב שגם באירופה הייתה גרלה מאוד מאוד קשה. המשחק מול אריס היה קשה מאוד. ניצחנו שם אחרי שגלאזר לדעתי הורחק, ואז המשחקים עם ניס, מאוד הרשמנו, ניצחנו פה בבית, יצאנו לשם, הגענו להערכה, ראינו כבר את הפנדלים עם קבוצה שהיא כמה דרגות. בשקוף של אוסקר שם. בכמה דרגות טובה מאיתנו, וכמעט עשינו את זה. אבל בסופו של דבר קורים דברים שלפעמים הם פחות בשליטתך, אבל אתה מקבל את כל האש, אין מה לעשות. זה אם זו הייתה עזיבה של אוסקר, אם זה הייתה עזיבה של ולאדה. זה, זה היה טעות להחזיר את איביץ'? אני לא חושב, אני לא חושב שזה היה טעות להחזיר. אנחנו ראינו מהר מאוד שזה לא מה שהיה בקדנציה הראשונה שלו, משהו שם לא הלך טוב. והוא נראה גם לא מרוצה, ועובדה שהוא עזב בסופו של דבר והלך לכסף הגדול, ומי שטוב לו לא עוזב מועדון כזה שחוזר אליו. אי אפשר להשוות אף פעם בין תקופות. מה שהיה לפני, בשנתיים של האליפות, שנתיים מאוד סופות של האליפות זה היה שונה לחלוטין, עכשיו גם כשהיריבות היו שונות, מכבי חיפה הגיעה כקבוצה אחרת לעומת מה שהיא הייתה, באר שבע לא הייתה בתמונה, אז אני חושב שהיה... כמה נגמר, באליפויות הראשונות עם כמה הפרש זה היה? 30? כן, 31. 31? כן. זה שונה לחלוטין. כן. אני חושב שההתחלה הייתה טובה, אבל אם אתה מסתכל על זה, בסופו של דבר גם העזיבה של בלאדה וגם העזיבה של אוסקר השפיעה על... אתה אומר אוסקר? הוא אומר אוקיי. אוסקר? הוא לא ספר את אוסקר הרי בהתחלה. הוא... בד... נכון. מה, בוא תספר לנו מאחורי הקלעים הרי. אתה היית שם מעורב, אנחנו יודעים. זה עוד מתחיל עוד לפני, כן. כי מי שנותן את ה... אתה יכול להגיד את הקריסה שלך, מה שאני מכיר לפחות, זה שמי שדוחף את קריסטייץ' לקחת את אוסקר ולשלב אותו בדינמיקה זה אתה. והוא בסוף לקח את ההחלטה האמיצה של בוא נפתח איתו, אבל זה היה... מלמעלה. תראה, היה בתוכנית שאוסקר התאמן עם הקבוצה הבוגרת, אתה יודע, היה יאמר לזכותו של קריסטייץ' והצוות שלו, הם היו גם הולכים לראות משחקים של הנוער והכל, ואוסקר הגיע להתאמן עם הבוגרים, וקריסטייץ' בשנייה. באמת בשנייה זיהה את זה. Okay. אבל אני זוכר במשחק נגד מכבי חיפה, נגמר אחד האימונים, אמר לי, ברק, אני רוצה... רוצה לדבר איתך. נכנסו אליו לחדר. Uh, הוא אמר לי, אוסקר הולך לשחק נגד במשחק נגד חיפה. כאילו, אתה איתי בזה? אמרתי לו, מאה אחוז. הוא אומר לי, לא לשחק עם מחליף, הוא הולך לפתוח בהרכב. <laughs> הסתכלתי עליו, אמרתי לו, גודלק. Uh, הוא לקח החלטה מאוד אמיצה, אבל הוא באמת בזיהה את זה בשנייה. כן. באמת uh, מגיע לו קרדיט ענק כאן. Uh, אבל אוסקר זה משהו מיוחד, אוסקר. לא הייתי רואה מיוחד. אותו בין, כן. ב... ב... הייתי הולך לראות אותו במשחקים גם בנערים הערים האלף, גם בנוער. זה... אוסקר זה משהו מיוחד, אני הוא, הוא שחקן. באמת שחקן חריג בנוף של, של הכדורגל הזה. סיפרתי פה זה... באחד הפרקים שכשהוא היה בן 14, <עבן> נימני חזר מאחד המשחקים של הילדים ואמר לי, תקשיב מה שקורה שם במכבי בקבוצת נערים, יש שם ילד בשם אוסקר, הוא אפילו לא יודע אם הוא ישראלי או שהוא זר או שהוא זה <עבן> בגלל השם. אמר לי, מה שיש שם זה לא, אני עוד לא ראיתי דבר כזה, <עבן> כאילו זה היה, השיחה הזאת סחובה לי בראש מאז, וזה באמת התברר שזה שחקן... מטורף, אנחנו רואים את זה גם עכשיו. אבל, כמו שגידי שאל, אתה מתחיל את הקיץ הזה של איביץ' עם כל ההחזרות וכל הזה, ואני חושב שגם הקהל, הרבה רצו את ערן זהבי, והציפייה הייתה לערן זהבי, אבל אני חושב שגם 100% מהם רצו את אוסקר. על הדשא משחק, ואיביץ' לא ראה את זה ככה, ואתה צריך להתמודד כבר בחודש יולי עם ההקלטה הזאת של מקסים גלוך, שיכולה לשרוף לך את כל העונה. לא פשוט. יש כל כך הרבה התמודדויות עם דברים, זה לא רק מנהל מקצועי להביא שחקנים, אתה יודע, בסוף אנחנו מדדים אם השחקן הזה הוא טוב, אם הוא יביא פגע בשחקן הזה, או... יביא... יש כל כך הרבה התמודדות במהלך היום עם דברים שרובם לא יוצאים לתקשורת. נכון. וגם מה שיוצא, אתה יודע, לא תמיד זה יוצא את הגרסה המלאה, אבל יש הרבה התמודדויות, וזה חלק מה... מהעניין בתפקיד הזה. Okay. כי בסוף באמת מודדים אותך לפי אם הבאת שחקן כזה או אחר, אם הוא טוב או לא טוב, או אם זכית באליפות או לא זכית באליפות. אבל יש הרבה דברים מסביב. אה... זה נכון, הרבה, מה זה, 100% מאוהדי מכבי רצו שרן זהבי יחזור, וזה קרה בסוף, והיה שם משא ומתן ש... לא יודע. זה היה מתיש זה, הוריד לי כמה שנים מהחיים. אגב, זה הזמן להגיד את האמת. הוא באמת התלבט לגבי ברזיל, זאת אומרת, זה לא היה... הייתה תחושה שזה איזשהו משחק באיזשהו שלב כבר. תשאל אותו, הוא יגיד לך. כן, בסדר. למה זה הוריד לך כמה שנים מהחיים? כי זה היה, אתה יודע, זה היה... עד הרגע האחרון. באמת עד הרגע האחרון, אבל... הוא משך ומשך ומשך. לא, אתה יודע, היו לו את ההתלבטויות שלו. ועל איראן כבר רצינו אותו, ניסינו להביא אותו בינואר לפני. נכון. וזה ככה לא הסתדר, הייתה לו גם הצעה מדהימה מאולימפיאקוס. נכון. אבל בסוף נראה לי שהוא הלך עם הלב, שהוא עשה בשכל שהוא... כן. שהוא חזר למכבי תל אביב, כן. ונחזור רגע עוד פעם לאוסקר. העובדה שאיביץ' לא ראה דברים כמו שאנחנו ראינו, אנחנו זה תקשורת, אנחנו זה אוהדי כדורגל, ואני מניח שגם אתם כמערכת רציתם לראות את אוסקר משחק הרבה יותר ממה שהוא שיחק. היו לנו הרבה דיונים על העניין של אוסקר. ובסופו של דבר אוסקר אולי בהתחלה לא שיחק אה, מספיק, כמו שכולנו רצינו, אבל אחרי זה הוא נכנס וראית שזה... כן. אי אפשר להתעלם משחקן כזה. אני רוצה רגע לחזור אחורה. דרך אגב, ולאדה מחזיק ממנו מאוד, שלא תטעה. אני ספק שהוא מחזיק ממנו, אבל... ב... שוב, זה עניין של אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים לגבי איך שהוא בחר לנהל את הסיטואציה, אני חושב שהוא היה יכול. להוציא מוסקר הרבה יותר, גם עם פרפה. דיברת על העניין של ההקלטה, אתה יודע, כשיצאה ההקלטה הזאת, שמעת רעשי רקע, וואו, ולאדה, איך הוא ישמע את זה, איך הוא יקבל את זה. הוא ניהל את זה יפה, איוויץ'. ניהל את זה בצורה מופתית, מהרגע הראשון שהתקשרנו, אני זוכר שהיינו בוועידה, אני ומורן. אבל איביץ' של 2018, מעיף אותו, אתה יודע לא בטוח, לא בטוח, לא בטוח. בקטע של משפחה הוא איש מאוד מאוד רגש, אתם לא מכירים את זה, קודם כל הוא מאוד מצחיק. הוא איש מאוד מצחיק, אנחנו עדיין בקשר, מחוץ למגרש, באמת, יש לנו חוויות מדהימות יחד. אבל הוא ניהל את הסיטואציה בצורה טובה, הוא הבין את זה מהרגע הראשון, ידענו שהאירוע הזה, כמו שהוא עלה, ככה הוא ירד מבחינתו. אני רוצה להחזיר אותך להתחלה של התפקיד הזה, שלקח למכבי שנה שלמה להגדיר מהו התפקיד שלך, עד שבסוף יצאה אותה הודעה שאתה מנהל מחלקת הכדורגל. אבל זה מתחיל מזה שבסוף, בעונה של דוניס, שזה עוד נות, שמתחילה באיחור בגלל הקורונה. מי שהיה בעל הסמכויות הכביכול יותר גדולות היה פטריק, ואתה עבדת בצמוד לפטריק. לא בדיוק. ודוניס היה מאמן. לא בדיוק. אז מה זה היה בדיוק? הייתה, אז זה הוגדר כאילו כמו אה, מחלקת הכדורגל, mm -hmm. ובה היינו אני ופטריק. שמי הראש? ביחד. אה אה אין ראש. ראש. יש מנהל, <חש> שני <חש> מנהלים <חש> למחלקה? אין ראש. זה תמיד... אבל היה לנו שיתוף פעולה, פטריק גם באותה תקופה שהוא היה אה, עדיין אה, עובד עם הנוער, אה, עם מחלקת הדואר, שהוא ישר שם, שם עבודה יוצאת מן הכלל. רואים את זה עכשיו? אה, כן. Okay. ובסוף זה היה, זה... הסתדרנו די טוב, פטריק אמנם מאוד קשוח ומאוד... אה... לא קל להסתדר איתו, אבל לי זה הלך בקלות. אוקיי. Okay. ו... אני, אני חייב לחזור על לנושא הזה של דוניס ולשאול אותך כי באמת לדעתי מעולם לא שמענו את התייחסות שלך לדברים האלה כשדוניס הולך, מפוטר יותר נכון הוא אומר באחד הראיונות שהוא הרגיש שאתה ופטריק שמתם לו מכות בגלגלים הוא גם סיפר כל מיני סיפורים שאני לא יודע מה טיב האמת שלהם אבל הוא טען אני... שאתם הייתם מתערבינו באימונים אני לעולם לא הייתי על הדשא עם אף מאמן הייתי. לא התקרבתי באף אימון לא לבשתי אף פעם מדים, או עליתי לדשא, או התערבתי באימון, או בתכנים של אימון, לא אני, ואני לא חושב שגם פטריק עשה את זה, לא, פטריק גם לא עשה את זה. בתקופה שהוא היה מאמן, כמובן הוא החליט. מאמנים מגיעים למכה בתל אביב בסופו של דבר, התפקיד שלהם זה לאמן. כן. אף אחד לא מתערב להם. יכולים לשמוע את דעתנו, יכולים להיות ויכוחים, לא רק עם דוניס, עם כולם, ועם כולם היו לי ויכוחים, הולכים מקצועיים. <אז> אבל בסופו של דבר, מי שקובע את ההרכב זה המאמן, מי <coughs> שמחליט על תכני אימונים זה המאמן. וזה התפקיד שלו, בשביל זה הם משלמים, ובשביל זה גם מביאים מאמנים כדי לאמן. וההחלטות הן בלעדיות, רק של המאמנים שהיו במכבי תל אביב. ובכל התקופות, אני חושב שגם בתקופה מאחור, לפני, גם לפניי, המאמן זה שלוקח את ההחלטות. חוץ מאיוויץ', כי אני לא חושב שאיוויץ' נכשל, הוא עזב מהסיבות שהוא עזב, אבל בסופו של יום היה לך דוניס. והיה לך את, את פטריק, שהעונה השנייה שלו הייתה קטסטרופה איך שהיא התחילה, ואיך שהיא נגמרה גם. קרסטייץ', שהייתי שמח לשמוע למה הוא לא המשיך לעוד עונה. וקרנקה, יש פה רצף מאמנים ש... בוא נאמר שזה מפתיע שהם בכלל הגיעו למצב שהם במכבי תל אביב. למה זה מפתיע? כי אתה ואני מדברים כדורגל לא מעט. ואני יודע איך אתה חושב כדורגל, ואני יודע איך מכבי כמועדון חושבת כדורגל, וכל המאמנים שציינתי חוץ מפטריק, הם לא מאמנים שימנו בחייהם מועדון דומיננטי. וראית את צלקר הדשא? הרבה הרכבים מוזרים, הרבה טקטיקות מוזרות, הרבה ניסויים לא הגיוניים. אתה רוצה קצת לחזור אחורה ואני אראה איזה בוא נחזור. מאמנים שהיו לפני? אימנו okay. קבוצות משמעותיות. אבל אימנו דרך משמעותית. איזה דרך משמעותית? פאולו, פאולו היית ב-DNA שלו. לא, עזוב, אתה לא. מדבר עכשיו ב-DNA, אנחנו מדברים עובדות. לא, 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 אנחנו מדברים עובדות. מדברים עובדות, פאולו עשה דרך גמלית. נכון, כל באנגליה. פאולו, פאולו מבחינתי זה... פאולו זה אגדת כדורגל, אה, כן. כמו רובי קין, ורובי קין דרך דרך ניסיון. דרך אבל פאולו בא עם ניסיון שהיה לו לסטר והיה לו QPR, הוא כן עשה דברים בדיגה השנייה באנגליה, והוא לקח והוא שיחק תמיד את ה-4-3-3, תמיד דומיננטי, הקבוצות שלו תמיד החזיקו את הכדור. אותו דבר אפשר להגיד גם על פיטר בוס ועל סלבי שיוקנוביץ'. לא, מפאולו? לא שיחק 4-3-3 תמיד. בווידאו אוטון? כן. לא, אני מדבר על מכבי. לא, אני אומר, כשהוא בא. אמרת כשהם... פאולו עוד הכניס לנו את ה... נכון, הכניס לשם בלמים, אבל פאולו כשהוא בא... את המערך, את השינוי מערך, ואני חושב שכל ה... אחרי זה כולם ניסו להעתיק אותו, של לקחת את אחד הקשרים ולדחוף אותו אחורה בין הבלמים ולעבור לקו של... נכון, הוא עשה דברים יפים. שלושה בלמים ולשים מגן אחד טבעי בצד, על כל הקו, וכנף בצד שני, הוא עושה את זה הרבה עם דור מיכה. נכון. אלטמן לפעמים שיחק שם, הוא היה מאוד מאוד מגוון, מאוד מעניין. אבל פאולו כשהוא בא, ידעת וגם קראת והסתכלת וראית משחקים, וראית שהוא בא מרקע של כדורגל דומיננטי גם כשחקן. אותו דבר אוסקר גרסיה שבא מרקע דומיננטי גם כשחקן. כן, אבל אוסקר גם אין קבוצת... אבל אתה יודע. קבוצת בי, אני חושב אפילו, הוא היה רק בנוער. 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 אז יכלת להגיד, אם זה לא היה מסתדר קצת עם אוסקר, אז אפשר להגיד... אם אין רק קבוצה שנייה... כבר אמרו את זה, כשהוא הגיע. השיח היה אנטי אוסקר מאוד, עד שהוא התחיל לקחת את הצפונות. אתה מבין, אז עוד פעם. אבל לגבי אנשים אחרים... יש דברים שלפעמים פחות מסתדרים. מה עם השיקולים של הבחירות אותם מאמנים? אם אתה יכול להכניס... נראה את זה עוד פעם, זה קבלת החלטות של מערכת, כמו שיש קבלת החלטות על השחקנים, כל אחד אומר את דעתו, בסופו של דבר מתקבלת החלטה. זה לא... אין בן אדם אחד שבא אומר, אני רוצה את המאמן הזה ורק המאמן הזה יהיה. היו עוד ש על הפרק, היו שמות שנפלו, שאתה יושב עם קרנקה, שאתם מראיינים אותו, למשל, ואתם עושים איתו שיח של פעמיים, שלוש ארבע אפילו, בזום, אני מניח כמה פעמים בזום, הוא מציג לך את הפילוסופיה שלו, בסופו של דבר הוא מגיע לפה רז, והכל הפוך, זה לא הכל הפוך, תראה, שמעתי גם קולות אחרי המשחק נגד מכבי חיפה, שניצחנו שלוש אפס, שוואו. איזה יופי, פתאום אנחנו נהנים 4-4-2, שאוסקר ופרפה בשני הצדדים, משחקים כדורגל התקפי, ניצחנו 3-0, ואני חושב שהטעות הכי גדולה שנשענו על המשחק הזה המון. התעסקנו במשחק הזה, המערכת התעסקה במשחק הזה, הרבה אחרי שהוא נגמר, מבחינתי, מהרגע היה, שהמשחק הזה נגמר, היה צריך לשים אותו בצד. זה עשה לכם נזק? זה עשה נזק, כן. זה עשה לא טוב. Euh, אני לא חושב שזה, אתה יודע, בישראל אצלנו בתקשורת אוהבים euh, לגמור מאמנים מהר מאוד. Uh, אני חושב שצריך להיות קצת יותר כבוד למאמנים, גם למאמנים שעבדו פה, יכול להיות שהם לא הצליחו פה, וזה יכול לקרות לכל אחד. Uh, אבל uh, לעשות מהם כלום ושום דבר ולהתייחס אליהם בצורה מזלזלת, אני לא חושב שזה המקום, אני לא חושב שזה ראוי, כי בסופו של דבר... Uh, יש מאמנים טובים, הם, הם חלק מהם הם מאמנים טובים. אבל למה למשל, אתה יודע, יש מאמנים שראינו שפשוט אה, לא התאימו למכבי בסופו של דבר, תכניס אותם להחלטה של המערכת רק להביא מאמן זר, כאילו פוסלים את המאמנים הישראלים, מצד שאנחנו רואים ברק בכר שלוש שנים הביא אחלה אלפויות למכבי חיפה, עבודה מצוינת, זאת אומרת המאמנים הישראלים לא נופלים מכל אותם אה, גאוני כדורגל כביכול שבאים לפה, וכאילו ביטלו מיץ' גולדהר בהחלטה, לא רוצה יותר מאמן ישראלי. לא, אין החלטה כזאת, אני אף פעם לא שמעתי את ההחלטה. זו עובדה, אבל עובדה, אבל עובדה שכל השנים... אני חושב גם שמיץ' שאף פעם לא אמר, ואני ונחשוב, דווקא ציין את זה, שאין איזשהו איקס על מאמנים ישראלים, וברגע שהם ימצאו את המאמן הנכון, אתה כל השנים שלך במכבי תל אביב בדקת לגבי אהבת מאמן ישראלי? אני חושב, היו גם שמות של מאמנים ישראלים, אבל... אני חושב ש... רן בן שמעון עלה שם שנו? אני לא רוצה לדבר, אני לא נוגע פה בשמות אף פעם, Ee, בסופו של דבר אני חושב שמכבי תל אביב, הגיע הזמן שהיא תפתח מאמן ממחלקת הנאור. שזה מה, אתה רומז פה למיכאל? לא, לא. אוקיי. Okay. ממש בכללי. לא. כללי. Okay. לא, בואו, נדבר בכללי. Okay. לגדל מישהו לגדל ש... לגדל איזשהו, לגדל מאמן. אה... יכול להיות שחקן עבר, שפתאום יתחיל להיות מאמן. לפתח, אני רואה את זה הרבה במקומות. דיברתם על זה, אתה ומיץ' גולדהר וג'ק אנגלידיס. היו שיחות גם על הדברים האלה. היו לנו הרבה שיחות. עוד פעם, שיחות פרטיות, אני לא אכנס יותר מדי, לא אשם עוד. לא ביקשתי את סודות האטום, אבל... אני רוצה לחזור רגע לנושא שברחנו ממנו קצת. דוניס, מכבי נראתה רע על הדשא ולא סתם הוא הלך הביתה. אני לא חושב שצריך להסביר למה הוא כותב. באירופה זה היה נראה טוב. רק באירופה, ושם כן. גם... כן, פחות התחבר, ובסופו של דבר התקבלה החלטה. התקבלה זה... החלטה, פטריק לוקח את הקבוצה, עושה את הרצף הזה, ומוביל של... אותו לפלייאוף העליון, במצב שהוא יכול לרוץ לאליפות, וזה מוכרע מחזור בס... לסיום. ויש את הגביע, זוכרים בגביע? ואז הייתה התחושה שבעצם, אחרי ההודעה שמוציא גולדר לפני פתיחת האימונים בעונה לאחר מכן, הייתה בעצם ההבנה שאתה... לוקח את המושכות באופן בלעדי, מה שנקרא, לניהול הניהול מחזיקת כדורגל הזאת? כי... אתה, אתה, אומר בלעדי, לא, אתה אומר בלעדי, זה לא נכון, כי אף אתה, פעם לא היה משהו, זה לא היה בלעדי אף אתה, פעם. אתה ג'ק ומיץ', אוקיי, אוקיי, אבל לא היה לא, לך עוד... כן, אחד, אבל אני חושב שזה התחיל אה, יותר מרגע העזיבה של בן בעצם. אוקיי. זה היה בתחילת העונה השנייה. כן, תחילת העונה השנייה של ליביץ'. כן, תחילת העונה אה, השנייה של ליביץ'. משם זה היה, התחיל להיות, כאילו, להיכנס יותר. לעניין היותר אינטנסיבי ו... אז הייתי שמח אם תכניס אותי לקבלת החלטות של מכבי תל אביב שלך כמנהל מקצועי כשמתחיל קיץ ויש לך רשימת משימות אני מניח מה אני צריך להביא מה אני צריך לשחרר מה אני צריך להחתים על חוזה חדש ואם תוכל להסביר פעם ראשונה בעצם את, ה, את הלמה דברים קרו לאט ולמה דברים שכולם הסכימו שהיו חסרים ברוב הזמן לא הגיעו. אז כולם הסכימו אתה יודע בסופו של דבר אתה לא יכול להתנהל לפי מה שכותבים בתקשורת, או לפי מה שפרשן כזה או אחר, או עיתונאי כזה או אחר, זה לא, זה לא עובד ככה. תראה שחקן כנף אחד, איך הוא שינה את כל הקבוצה הזאת. הרי מי שישחק בדרבי זו אותה קבוצה מעונה שעברה. ומילסון. תסתכל איך זה שינה לך את כל הדינמיקה הקבוצתית, את האפשרויות, ואתה ניסית להביא שחקן כנף, זה לא מה שאני ניסית. השאלה למה... גם אותו. גם את מילסון. השאלה למה בעצם במשך כל השלוש שנים האלה, חזרנו כל פעם לאותו דיון של איפה, למה לא מצליחים להביא את הזרים למקומות הנכונים. תראה, בסוף אה, יש ישיבות הנהלה שכמובן שהמאמן אה, נמצא בהם ומתקבלת החלטה, בסופו של דבר ההחלטות התקבלו אה, אחרי שכל אחד נתן את דעתו, ולקבוצות יש בעלים. אוקיי. אה, והבעלים מעורב מאוד, ו... כל עוד מיץ' הוא, הבעלים של מכבי תל אביב, או אוהדי מכבי תל אביב יכולים לישון בשקט. יכולים להיות, אתה יודע, לפעמים להיות, לפעמים רידות, לפעמים יש שנים שאתה לא זוכה באליפות, לפעמים יש שנים קסומות שגם אתה מגיע לליגת אלופות, אבל הלונג ראנד, אני חושב, תראי, אני לא, לא נראה לי שאני היחידי שחושב את זה, אבל uh, מיץ' גולדרד זה הדבר הכי טוב שקרה למכבי תל אביב. איפה היה חלק שלך, אבל, בבחירת שחקנים האלה? בטח שיש לי חלק. <laughs> <laughs> עוד פעם, אני אשאל את זה אחרת, יכול להיות שכיוונת למקומות טיפה יותר גבוהים ממה שמכבי יכולה להביא באמת, ואולי זה תקע לך את החלונות? לא. אוקיי. Okay. ראיתי את הכתבה שעשית, אני חושב שהיא... איזה מעין? מה העניין? כל... לא, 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 לא דווקא הבן, על, על העניין של השמעות 아... בין הקיץ, החרון. על זה. Okay. אני לא הסכמתי איתה. אוקיי. Okay. לא הסכמתי איתה, כי זה לא נכון, כי ניסינו להביא שחקנים מכל מיני, מכל מיני מדינות, לא כיוונו יותר מדי גבוה, למרות שתמיד אתה מחפש לפרופילים גבוהים. שנמצאים באיזושהי ירידה, אני חושב שזה היה... המקרה הכי בולט זה היה עם סטיפי פריצה, שבאמת הוא היה באיזושהי ירידה ולא שיחק הרבה, ווואטפורד ונפצע גם, והוא היה צריך להגיע לאיזשהו מקום שככה כן. אה, יעזור לו לחזור לעצמו, אני חושב שבעונה לפני שהוא הגיע אלינו, הגיע עם שער אחד, וגם לפני... בדיוק כשהיודענו על החתימה שלו, היו הרבה דיבורים, איך אפשר להביא חלוץ, שכבש רק שער אחד, שלא שיחק, שהיה פצוע. בסופו של דבר הבקיע פה לדעתי 17 שערים לסאונה, ו... סאונה טובה. כמה פגעה בך העובדה שבסופו של דבר אתה נשארת כאיש מקצועי בודד במערכת, אין, יש את שרון תמם שהיא מנכ"לית אבל היא לא אשת כדורגל באמת, נכון. אתה יודע היא צמחה מהשיווק ואתה צריך להתנהל מול קנדה עם הפרשי השעות והזה שהם לא בארץ ולפעמים יש קבלת החלטות מיידיות ואם לא אתה מפסיד שחקן כי אתה לא מגיב, אתה יודע את זה שוק שלפעמים צריך, אבל פה לפעמים אתם צריכים לחכות עד שיתעוררו בקנדה ועד שהוא יענה על האימיילים ועד שהוא פתאום לא באיזה ישיבות דקטוריון שלו של העסק שלו או בחופשה פתאום וכמה וכ זה מקשה עליך שאתה בעצם פה בדד במערכת משאירים אותך בלי מנכ״ל באמת שהוא, שהוא איש כדורגל ועוד מישהו שיושב לידך פה כי כולם, הם שניהם נמצאים בקנדה ולא בארץ. אני חושב שמי הבין, ואני חושב שראיתי את זה עכשיו וגם טיפלנו על זה קצת, שהוא יכול להיות יותר בארץ. להגיע לתקופות, יותר, אתה יודע, תדע, היו לו את הדברים האישיים שלו. כן. וגם בזה אני חושב שהוא נגע באחת מהמסיבות הנעים, מה שקרה לו ב... גם בקורונה. ועם העסק. ועם העסק, עם אחד מהאנשים הכי חשובים. והוא מבין שהוא צריך להיות, הוא יודע, תאמין לי, הוא יודע, הוא איש מאוד מאוד חכם, והוא יודע שהוא צריך להיות יותר, ואני ראיתי שגם בתחילת העונה הוא הגיע כבר פעמיים, ואפילו הוא טס למשחק חוץ. כן, יותר פעמים. כן. פעמיים או שלוש מתחילת העונה, ולדעתי הוא יבוא יותר. כמה זה פגע אבל בך? מה זה פגע? ההתנהלות זה... שאתה צריך לפעמים, תמיד? אני בטוח, אתה עכשיו לא בטח תספר, רז, אני בטוח שהיה נגיד פעם איזה שחקן שהוא היה צריך לסגור, ולא הגיע בסוף למכבי תל אביב, בגלל שחיכו. يعني, אתה יודע, כי התשובות... תראה, והתובת... אני, אני חייב להגיד שזה לא... אני, אני לא רוצה שברק ירגיש שזה כאילו... זה, אני מכיר את זה, אתה שלחת אותי בזמנו ב-2016 לפראג עם טל בן חיים. כן. ואני עמדתי 16 שעות מחוץ למתחם של ספרטה פראג, וחיכיתי שהם יגיעו עוד ללכת לו מהטופס, כדי שאני אוכל לראיין את טל בן חיים כשחקן ספרטה פראג. כשהוא כבר שחקן ספרטה פראג. כן. ואני חוויתי את זה על בשרי. עמדתי שם בחוץ, במקדונלדסט ליד עמיתך אמונים, חיכיתי שם 16 שעות, כמו אני לא יודע מה, רק כדי שאני שנוכל להיכנס לקחת את הרעיון הבלעדי הזה עם טל בן חיים. וזה לא היה קשור לברק, זה עוד הרבה לפניו. כן, לא, אז, אז אני, אז אני עוד אומר... זה עוד יותר שהוא... אבל, שקו, מנקה, אבל כן. כולם חוו את ההתנהלות הזאת. גם ג'ורדי חווה את ההתנהלות הזאת, yeah. וגם בן חווה את ההתנהלות הזאת. זה בסוף זה מיץ' גולדה. ככה הוא עומד את המ... העסק. זאת, זאת המערכת, ואי למה. אפשר להגיד אה, עליו שהוא לא יודע לנהל אה, עסקים. הוא אדם מאוד אוטאלי בעסקים. הוא מאוד מאוד, והוא ווינר. הוא ווינר, ובאמת, אפילו במשחקים, אתה יודע, עזוב את הכדורגל כרגע, זה טניס טניסים, זה סקולט, הבן אדם, כאילו, תחרותי מאוד. מאוד תחרותי. אבל מה שגידי שאל פה, ואני חושב שאני מבין מה הוא ניסה לשאול, הגיע עכשיו בן אנספורד בחזרה. ושורת המינויים שהוא ביצע להתחלה הייתה של אנשים מסביבו, עוד לפני צוות מקצועי. וצוות מקצועי. ולך לא היה את זה. עכשיו השאלה היא האם אתה הזה. ביקשת את המעטפת ולא קיבלת או שלא ביקשת פשוט? הדיבורים על הרחבת המעטפת הזאת היו בלי קשר לדעתי, יכול להיות שזה גם היה בשיחות שלהם עם בן לפני, אבל אני אה, חושב שזה היה היה דיבור כזה. אה, בטח אה, להתמקד בכל אה, ענייני הדאטה ומעקב אה, אה, אחר שחקנים. Ee, בסוף אתה יודע, כל אחד לוקח החלטות שהם עשו החלטה טובה בסוף. Ee, אבל, אבל אני חושב שמה שקרה איתך ברק, מינו אותו, אתה יודע, הוא בא לתפקיד חדש, שאתה יודע, צריך אתה, אתה, ככל שאתה צווה יותר ניסיון, אז אתה לומד ומחכים ויודע, ובסופו של דבר גם השאירו אותו לבד. גם לא, לא, לא היה סביבו מעטפת, ואני חושב שזו אחת הטעויות, שאם היה סביב ברק עוד מעטפת ועוד עזרה ועוד מישהו שפה, יכול להיות שהיום הוא לא היה מתראיין פה בכלל רז. יכול להיות שהוא היה עוד במקום אחר. בסוף אנחנו פה, okay. כיף לי פה. כן, והוא <laughs> יוצא באלגנטיות מהדבר. אבל אין מה לעשות, עוד פעם, יש פעמים שנגעת בזה, יש פעמים שאתה יודע, בגלל הפרשי השעות, יש תמיד, יש אולי דיליי בדברים, ו... ולפעמים שזה בעניין של לקבל החלטה מהירה, אתה יכול ליפול בדבר הזה. אבל לא חושב שזה תירוץ, כי הקשר שלי עם ג'ק ומיץ' היה מדהים, ג'ק זה היה שיחות יומיות, אם לא פעמיים, לא רק פעם ביום, אפילו פעמיים ושלוש. Uh, היינו הרבה מאוד בטלפון, יש קצת בעיה עם הבדל להשאלות, השעות, כן. אבל לפעמים הייתי ככה מעיר אותו שק באמצע הלילה. חלק בעצמו אומר, uh, בפברואר, בריאיון שהוא נתן לי, בריאיון שהוא נתן לך רז, הביקורות על יצחק היא לא גנות נמאס לי מזה. כשהוא יודע שאתה רוצה ללכת. נו. <laughs> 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 מה הוא רצה להגיד וזה? שהוא חושב שזה לא הוגן. אוקיי, ובא... הוא وب... יתק... התעקש אגב באותו יום שאתה נשאר. שאין בכלל דיבור על זה שאתה לא תהיה, כשדעתי הוא כבר ידע שאתה מתחיל לערער לגבי עתידך. זאת אומרת, למרות שהוא האמין שלמרות שאתה לא שלם עם מה שקורה, אתה בסוף כן תמשיך. הוא ניסה להעביר לך מסר דרך התקשורת? לא, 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 תאמין לי. יש לך את הגב שלנו, בוא נעזוב את כל הביטו. קודם כל, תמיד היה לי את הגב שלהם, ואני חושב שדיברתי על זה בהתחלה, שזה הדבר אולי שעזר לי הכי הרבה, נתן לי תמיד הכי הרבה אוויר. כי, אתה ביקורות כל הזמן מסביב, אבל... בתוך הבית אתה מקבל תמיכה מלאה, כי הם בסופו של דבר יודעים הכי הרבה, יותר טוב מכולם, יותר טוב מכל אלה שכותבים על המקלדת, או מאותם אנשים שיושבים באולפנים ממוזגים ומדברים. פה המזגן לא משהו. אה? פה המזגן לא משהו. כן. הם יודעים הכי טוב מה קורה, הם יודעים את ה... הם ראו גם את התהליכים שקורים בתוך המערכת, דברים ש... שאנשים לא רואים בחוץ, והיו ש... גם הרבה דברים טובים. עוד פעם, אכזבה על האליפויות זה נכון, אבל גם קרו לא מעט דברים טובים. אתה אומר מיץ' גולדטר ווינר, מה זה בשבילו לא לקח את האליפות הזאת? כן, מה זה אומר? הוא מאוכזב, אני חושב שהוא אומר את זה, הוא אמר את זה בכל הזדמנות. שהוא לא, שהוא זה לו, אז, מה זה עושה, עושה לו, מה של... ביחסים מולך, בסוף עונה, כשזה ב... נגמר ב... ואין אליפות, וצריך להסביר למה לא הייתה אליפות. ברור שצריך להסביר, אתה בסופו של דבר עובד במערכת מסודרת, ואתה צריך לתת לפעמים הסברים, למרות שהם יודעים הכל, אבל אתה יודע, לפעמים אתה עושה סיכומים, ואתה מתכונן לשנה לאחר מכן, ואתה צריך להציג את כל הדברים שאתה רוצה שיקרו, וגם אתה צריך לתת תשובות לדברים שקרו טוב אני, וקרו אני רוצה להחזיר אותך טוב. על הקיץ של פטריק. קיץ של פטריק, אתם הולכים על מהלך של עידן נחמיאס והוא שם אחר לילה ודן ביטון וגבי קניקרובסקי, זה הרביעיית ישראלים שצירפתם באותו <coughs> לא קיץ. Okay. ויונתן כהן הולך, אחרי שמתחילה העונה, נמכר לפיזה, ואתם נשארים עם סגל שכבר באותו רגע היה מאוד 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 בעייתי וראו את זה במשחקים המוקדמים באירופה. ראו שהקבוצה לא טובה, למרות שהיא עברה בקושי, אבל הצליחה לעבור את כל היריבות החלשות שהיה בהגרלה שם, סוטייסקה וכל מה שקיבלתם שם. משהו שאתה יכול להגיד גם על השנה הזאת. נכון, אין ספק, אבל עברתם את זה ביכולת לא טובה, וסגנונית ועל הדשא ראית שיש בעיות, ראית שמתחילות הבעיות, ואני רוצה לשאול, בקיץ ההוא ספציפית, למה לא הבאתם יותר? מי? שחקנים. מי? תגיד לי, די. תן לי שמות. אני עם זרים שיכולים לשדר את זה. איזה זרים, דיברת, נגעת בארבעה או חמישה שחקנים ישראלים. הישראלים אני חושב שהוא שם אחלה, אז הוא הוכח שזה היה רכש לא נכון. אוקיי. Okay. יש יש לפעמים... בסדר, עידן נחמיאס... לא, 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 לא יסתדר, לו, הוא דווקא הוא התחיל דווקא אידן די אידן טוב. עידן נחמיאס, אני מאחל לו שהוא יחזור טוב מהפציעה, אבל גם העונה הראשונה שלו במכבי הייתה עונה לא טובה, אה, כבלם. אה, גבי זה אחלה של רכש, ואני מאוד אוהב את גבי, ודן ביטון, אנחנו רואים עכשיו את האיכויות שלו, אבל א� לא הלכה למעשה, הוא לא שיחק, גם אצל פטריק. יש שם את הסיפור של פרפה וגררו, שבסוף גררו מועדף על פרפה, למרות שאני חושב שזו הייתה טעות, ולא סתם ראינו את ההתקדמות של שניהם, את רף ההתקדמות. כן, אבל אני רוצה... אולי חושב רק... דווקא אם אתה נוגע בפרפה, אני חושב שאולי השאלה אה, לנתניה, זה מה שעזר לו להתפתח, לשחק, אין, ספ... אין לי ספק בכלל. אם המסגר מכבי היום מתפתח ס... יותר. אין לי ספק, לא בטוח. אוקיי. Okay. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל זה עדיין, אתה יודע, זה סימן שאלה. אבל בזרים של אותה עונה, במבחן התוצאה, השנה של פרפה בנתניה עזרה לו מאוד, okay. והוא הגיע למכבי תל אביב מוכן הרבה יותר, וראינו את זה, ראינו את זה ו... אני, אני רוצה להגיד שבקיץ ההוא, שאתם גם מאבדים את יונתן כהן, שזה קיץ אחרי שפרשת מיכה ואצילי מתפוצצת והם הולכים, בקיץ ההוא שאתם מאבדים כל כך הרבה שחקנים מרכזיים, אני חושב שהתגובה הייתה חייבת להיות הרבה יותר קיצונית. אבל תן לי אמת, מי? מי? זרים, מי שחקנים, זה זרים. זה שחקנים זרים. שחקנים זרים. אם אתה מדבר על שחקנים זרים, בסדר. שחקנים זרים, זרים זה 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 דין דוד, עלי מוחמד, שאולי הוא פספוס שאתה... כואב לך באיזשהו מקום. הסיפור שם ש... איך הוא לא הגיע למכבי בסוף. אבל אתה יודע, זה הנקודות ה... ברגע האמת, כשהקבוצה בסוג של שבר מקצועי. שם לא הצלחת לגעת. היה לי מוכן למשל, בגלל ההתנהלות של מכבי תל אביב מבחינת הזמן והכל לא הגיע? אני יודע שאתה רצית אותו. הוא יכול לספר את הסיפור עלי מוחמד, זה לא קשור להתנהלות לדעתי. לא, עזוב, בוא ניכנס לזה. רציתי אותו מאוד. כאב לך שזה יתפוצץ. בסופו של דבר, מדובר בשחקן מאוד מאוד משמעותי, בטח עכשיו, אחרי האזרוח שלו, כישראלי וגם כזר. אולי אתם לא הייתם מאזרחים אותו, שם לגמרי. אתם לא בטוח שהייתם מאזרחים אותו. אבל הנה אני אתן לך עוד אגב, אפרופו שאתה אומר, דיה סבא למשל, שאתם גם רציתם אותו מאוד, בסוף הגיע לחיפה, ואז ינקלה שחר אני יודע דיבר איתו והכל, שוב זה זה שלא היה אף אחד בארץ, נגיד, אתה יודע שאין לך אף אחד בארץ, ויאנקל'ה פה יושב, ויכול להרים טלפון בשניות לשחקן, ומדבר, אתה יודע, איתו בשפה שלו, וכל ה... זה לא פה מהווה יתרון? נגיד, סתם נותן לך דוגמה על כל הדבר הזה שיש... יכול להיות שזה כן מהווה יתרון, כן. יכול להיות שכן. אממ... לא תיתן לי תשובה על הזרים, ששאלתי. תשמע, <laughs> <זה laughs> כזרים... אתה יודע, יכולים עוד פעם, יכולים להגיע לפעמים זרים טובים יותר ולפעמים זרים פחות טובים. הבאת באותו קיץ את סטיפה פריצה. נכון, מי עוד היה? לואיס, לואיס כבר היה. כן, לואיס היה, לא, לואיס... לא, לואיס היה אצל דוניס. היה אצל דוניס גם, נכון. לא, זה לדעתי סטיפה, זה מסתכם בסטיפה פריצה ובלהחזיר את גיל. אה, וברנלי אני חושב. נכון, ברנלי קובס, נכון. פספוס. פספוס אדיר, כן, כן, פספוס. הוא פספוס בכלל, כשחקן. זה נכון. יש לו יכולות מדהימות. אבל כשאמרתי, כשכתבתי שכיוונתם למקומות גבוהים מדי, ברנלי זה זה אחת הדוגמאות. שהלכתם להביא שחקן שהיה פעם למעלה, וירד. אבל זה קרה עם עם סטייל פרצה. גם עם סטייל פרצה וגם עם פסיץ'. נכון. פסיג' הוא אחד תראה אחת, פסיג' הוא אולי אחד החלוצים הזרים הכי טובים שהיו פה. וואלה, כן, הוא שחקן, יש לו את הבעיות שלו, יש לו את הפלוסים ואת המינוסים. אוקיי. אבל הוא... אז אני אשאל את זה אחרת, אתה לא מצטער על זה שלא הבאת שחקן כנף בתקופה הזאת? שלוש שנים? עוד פעם, ברנדי זה לא שחקן כנף. יכול להיות יכול להיות עוד פעם, טוב, פחות, טוב יותר, אבל... בסופו של דבר, אתה יודע, אמרתי לך, ההחלטות הן לא של בן אדם אחד, לא מתקבלות על בן אדם אחד. כמובן שיש לי את הצד שלי ואת החלק שלי, ואני הדבר האחרון שעושה, זה בורח מאחריות. אבל בסדר, בסופו של דבר זה מה שהיה. יהיו דברים פחות טובים. והיו דברים יותר טובים, ואין מה לעשות, צריך להתמודד גם עם הדברים האלה. כשאתה במועדון כזה, אתה צריך לדעת, אתה צריך לעשות גם טעויות, ואין okay. מישהו שלא עושה טעויות. כשאתה מקבל את כל הריקושטים מלא <coughs> מעט אנשים, על מה שקורה בין פטריק לשחקנים באותה עונה, הייתה אפשרות לסדר את זה? בלי שזה יוביל לפיצוץ ופיטורים? או שאצל פטריק אין לי מי לדבר בקטע הזה? מה, מה בדיוק קרה פה בין פטרק לשחקנים? תראה, בסופו של דבר יש מאמן. נכון. יש שחקנים, והם צריכים לעשות מה שמאמן אומר להם. המאמן לא רוצה להיכשל. כן, אבל הטקטיקות... אתה יודע איפה פטרק היו... נמצא הוא... היום? אתה יודע הוא... איפה פטרק כן, נמצא היום? אנחנו הוא... גם יודעים למה הוא נמצא שם. למה הוא נמצא שם? טוב, הוא לא נמצא שם בזכות היכולות שלו כמאמן. הוא בהחלטים מאוד טובים עם האנשים של שכתר, ויש שם ואקום שנוצר בגלל המלחמה, אז הוא נכנס אליו. אבל למה צריך תמיד להוריד ולא לפרגן לו על זה שהוא הגיע לשכתר? לפרגן לו על זה שהוא הגיע לשחטר, אבל הוא לא הגיע לזכות היחידה שלו. הוא הלך לקבוצה מאוד קטנה באוקראינה, סיים איתה במקום שמוביל לקונפרנס ליגה, אני חושב בבית של מכבי עכשיו, אוקיי? כן. עשה התקדמות, הלך לשכתר דונייץ. כאילו, אני חושב, אני מסתכל על זה קצת אחרת, ואני אומר, וואלה, כל הכבוד לו. אז האם אנחנו נגיד ככה? תאמין לי, שחטר דיוניץ לא ייקחו מאמן. בגלל שהם ביחסים טובים איתו, או בלא ביחסים טובים איתו, או שהם חברים, או סוכן כזה, בטח שכן, ככה זה העולם, ככה עובד, סוכנים וחברים. אנחנו לא... לא, אבל רז, בסופו של דברים, אתה לא מוכיח את עצמך, זה לא משנה, אתה יודע, חברים, חברים. הוא בליגה שאין בליגה, בואו, זה לא... המצב באוקראינה הוא לא כמו עכשיו לאמן באוסטריה או בהונגריה. נכון, אבל גם... לא, אני רוצה... לא, אבל ברק, אם אתה בשיטתך, אז יכול להיות שמכבי תל אביב פספסה. לא, אז לפי... פספסה, אם... לא מה שאתה אומר איפה שמעת את זה ממני? כי אתה אומר מה היה בין בנפטיקה שחקנים, אתה יודע מה היה בין בנפטיקה שחקנים. בסדר, אבל עוד פעם, הרבה פעמים דברים יוצאים ממקורות כאלה ואחרים החוצה, והם, אתה יודע, כל אחד יכול לפרש אותם איך שהוא רוצה. בסוף אני מאמין שיש שחקנים שהם צריכים להישמע להוראות של המאמן. אז למה הוא פוטר? ממכבי תל אביב. כי התוצאות לא היו טובות. ולמה התוצאות לא היו טובות? מה, כי מה אתה, מה אתה רומז פה? אני אומר שהיה פה סיטואציה שידעו מראש שהיא מאוד נפיצה עוד לפני שהתחילה העונה. ואני שואל אם היה דרך למנוע את זה. אתה יודע הרי מה היה דרך למנוע את זה או לא. בסוף, כולנו נמדדים על מבחן ההוצאה. אין מה לעשות. פחות תסתדר, ההחלטה התקבלה, ו... לא, ממשיכים הלאה, זה הכדורגל. היום אתה יכול להיות פה, מחר אתה יכול להיות, לא זוכר אחד המאמנים אמר... אנחנו כמאמנים תמיד עם המזוודות, מי אמר את זה? פאקו. פאקו היה הראשון, אמרתי שאלה. אולי ולאדה אמר את זה, אנחנו תמיד עם המזוודות ארוזות, ואנחנו... זה המאמנים, זה החיים בעולם הכדורגל. זה לא נעים שיש תחלופה גדולה של מאמנים, זה דבר שהוא לא נכון למועדון, אבל לפעמים זה קורה. אתה מצטער על קרנקה? אתה מתחרט על קרנקה? זה לא עניין של מצטער, לא מצטער. מתחרט? תראה, זה לא, אני לא רוצה, עוד פעם, אנחנו נכנסים פה לנקודות של... שאני לא אוהב לגעת בדברים האלה, אני לא רוצה שדברים יישמעו בצורה לא טובה, אבל קרנקה עושה דברים טובים, ועושה דברים פחות טובים, כמו כולנו. כמו כולנו, עוד פעם, אני לא בא, זה לא עכשיו לבוא, להגיד, לנסות להפיל את כל התיק של מה שקרה לקראת סוף שנה שעברה על, על קרנקה, הוא לא השם היחידי. חלילה, הפוך, אני פה אומר, האם אתה כאיש מקצוע... אז לכל אחד יש את האחריות שלו, יש לה, לכל המערכת, אם זה מתחיל עם הדרגים למעלה, ממשיך אליי, המאמן, השחקנים, לכולם, לכולנו היה חלק באכזבה הזאת, אבל עוד לא, פעם, זה נורמלי שגם רוב החצים יגיעו, יגיעו אליי. וזה בסדר, לפעמים אתה צריך לשים את עצמך כדי לנסות לעשות איזשהו שקט. לא ראית אותי מנסה להתקשר לכתבים או לדבר. עוד פעם, אני לא כזה, אתה יודע, אתה אולי בין הכתבים הבודדים, אתה ויניב, שהם, אתה יודע, חיים את הקבוצה. היה לנו הרבה דיונים על זה שאתה לא מדבר. נכון. למה אתה לא בא להגיד את הצד שלך? טעות, טעות שהתחילה מהימים הראשונים שלי. למה בעצם? ממה זה נובע? משהו איתך פנימי שלך כאילו. או זה שמכבי תל אביב גרמה לך, כי שהיית שחקן היית כן בקשר עם תקשורת. לא, אף פעם לא הייתי בקשר עם תקשורת. אני לא חוויתי עם יצחקי שום קשר. אחת הדרך שלו הוא כן היה. לא, לא הייתי בקום. כשהיית בביתר ירושלים, ילד היית. אני חושב שהוא חזר אחרת מקפריסין וזה, משם, החזרה מקפריסין שנים לא הייתי בקשר עם התקשורת, ולפעמים זה בא אתה יודע, נגדך, כי בסופו של דבר, אתה יודע איך זה עובד. כרגע שאתה מדבר עם התקשורת, אז הם קצת ינסו לחסות עליך טיפה יותר, ככה זה עובד, ו... ולא הייתי בקשר עם התקשורת, בלי קשר לזה שהייתי צריך לדבר יותר, להעביר מסרים גם, קצת מה קורה בפנים. וברגע שלא התראיינתי בהתחלה, נכנסתי לאיזשהו לופ. עם עצמך. עם עצמי, שעכשיו זה לא הזמן, עכשיו זה לא המומנט. עכשיו... ובסוף אתה יודע, היו איזה מסיבות דברים פה ושם, אבל אף פעם לא ישבתי וכאילו, אני חושב שהייתי צריך לעשות. מהרגע הראשון, כל לפני תחילת חלון, אחרי סגירת חלון, ואותו דבר בינואר, לפני ואחרי, מה עשינו, מה לא עשינו, מה היו המחשבות, מה היו ההתלבטויות, לתת לאוהדים לה קצת להרגיש את מה, ש... את מה שאנחנו חווים פנימה, ולהעביר להם את התמונה ממקור ראשון, ולא לשמוע כל הזמן מ... מדיווחים. בטח, אין ספק. אני, אני רוצה אז באמת, בגלל שאנחנו, אתה מאוד, אני רואה שאתה מאוד לא רוצה לפגוע באנשים שעבדו ולא הצליחו. ואתה באמת מנסה ללכת בין באנטיפות. אבל אם אתה צריך לשים את האצבע על, על מה גרם למכבי תל אביב שלוש שנים לסיים בלי האליפות. Euh, אני חושב שבטח בשנתיים הראשונות, חוסר בשחקנים ישראלים טובים. Okay. אוקיי. אה... אולי הייתה איזושהי בנייה לא נכונה בעניין של הזרים. Mm -hmm. אה... אבל זה לא... זה לא רק זה, יש גם את המשתנים של פתאום חיפה אה... עשו כמה מהלכים טובים והיו קבוצה מדהימה, כאילו בשלוש שנים האלה הם היו קבוצה, okay. השנה הם לא בדיוק כמו שהם היו בשלוש שנים האחרונות. אה... אבל... הם, הם פשוט הם היו טובים, אז היה... היה צריך, אבל אני חושב שעדיין היה צריך להיות פייט יותר, יותר קרוב. היינו קרובים לזה בעונה עם פטריק, שכל כך הגענו לפלייאוף, ואם זה היה קורה, אני חושב שזה איזשהו מקום, זה יכול גם טיפה לשבור אותם, מבחינה מנטלית, כי, ראו, כי זה היה נגמר באליפות שלנו, או. שזה או. היה משנה קצת את המאזן, בסופו של דבר זה לא נגמר. היה עם אליפות שלנו, ושנה אחרי, באמת, עשינו את הדברים, אני חושב שנכון. נכון. עם שחקנים ישראלים, כמו שדיברנו על ולאדה, ובנינו תלקיט טוב של ישראלים. אני חושב שהשנה קצת רואים את זה הרבה יותר, כי בכל זאת, צירפנו שנה שעברה המון שחקנים חדשים. כמנהל מקצועי, והחלט שאלה גם היה שחקן, כמה היום אתה יודע להגיד, מה משקלו של המאמן שאתה בוחר בהצלחת הקבוצה? ברור שיש לזה משקל. כמה זה באחוזים? אני לא יכול לדעת לך את זה באחוזים, כי יש דברים שמתחברים, יש כל כך הרבה דברים שצריכים להתחבר. Um, הוא לא חייב להיות תמיד המאמן הכי טוב שיש, טקטית או... צריך להרגיש, גם באליפות שלנו, שלי בתור שחקן, היו מאמנים שהם טקטית מדהימים, גאונים, והיו שחל... מאמנים שפחות, אבל עדיין זכינו באליפות. הייתם הסגל הכי טוב בהפרש מאוד גדול, כן. Um, אני רוצה להחזיר אותך רגע ל... לעונה הזאת של... תגיד זה פודקאסט לנצח? כן. לעונה של... אה, אתה יודע, אנחנו רק שעה. רק שעה, זה עושים לך... עוד שעה, זה ספיישל. עושים לך טיפול פסיכולוגי. אתה אומר, פה הקיצוצים יהיו... העונה של קרסטייץ'. למה בעצם נפרדתם מקרסטייץ'? מה הוביל להחלטה? להחליף אותו בסוף העונה, ומי שהגיע בסוף זה איביץ', כן? אבל... החלטה לא להמשיך אם ולאדן הייתה עוד לפני, אם uh, מלאדן הייתה עוד לפני. זה דווקא, היה לו כדורגל לא רע. היה לו כדורגל לא טוב, אבל uh, התוצאות לא, לא לא היו טובות. לא, לא לפעמים... Uh, התוצאות לפני... אותה... היו טובות. כן, היה לו יציאות, לא, היה לו יציאות... ההיציאה לפני... שלו הייתה אוסקר. אוסקר וגם, חי... היה לו איזה כמה יציאות מעניינות לפעמים, פתאום, של... שאתה לא יודע מאיפה הוא שלף את זה, ובסופו של דבר uh, זה הכניע לטובה. הוא היה חי מכאוס על הדשא, מלאדן. אבל uh, זה, זה הסיבה לפרידה? לא, תשמע, בסופו כמו שקורה בדרך כלל, היו יודעים, כל אחד אמר את דעתו, ובסוף ההחלטה הייתה ש... שהוא לא מספיק ל... ש... שהוא לא ימשיך. כי כי לא, כי לא חשבתם שהוא מספיק טוב בשביל להחזיר אליפות, לצורך העניין. זה, זה השורה... היו הרבה, הרבה דברים שדנו עליהם, אבל עוד פעם, אני לא אחד שעכשיו יתחיל לפרט יותר מדי, לא, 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 לא בקשר לפגור או לא לפגוע, באמת, היה לי גם... היה, הייתה לי מערכת יחסים מאוד טובה איתו. מאוד. עם כולם דרך אגב, לא חושב שעוד פעם, היו לנו ויכוחים מקצועיים כמו שאמרתי עם כל אחד על דברים אחרים. היו דברים שלא הסכמתי, ואולי לפעמים הייתי צריך להיות אפילו אולי טיפה יותר אגרסיבי בקטע הזה, כאילו בהעברת מסר שאני רוצה להעביר. אבל מה שקורה למגרש, כמו שציינתי כבר פעמיים או שלוש, זה החלטות אך ורק של המאמן. אבל בסוף... ההחלטה הייתה, החלטה של ההנהלה, ש... שמלאדן שהוא לא יישאר. הוא, בדרך אגב, הוא כאילו מאוד התאכזב מזה. וזה, אז אני יודע. יכול יודע. להבין אותו. אני יודע. ברור. אני יכול להבין אותו. תקן אותי אם אני טועה, אחד הרגעים שהכי פוגע בך זה מה שעושה עושה סטיפי פריצה. כן, כן, זה חלק, זה... זה, זה... רגע של שבר. התאכזבתי באופן אישי. כן. אני מאוד אוהב אותו. הוא בחור, באמת. קודם כל שחקן טוב, הוא בחור מקסים. הוא היה באיזושהי סיטואציה של לחץ, ש... שהוא אפילו שיקר לי. שיקר לכולם, ברור. תראה, הייתה לי מערכת יחסים מעולה איתו. Okay. אבל אתה יודע, כל אחד יכול לספר את גרסתו. אני באופן אישי נפגעתי ממנו. עכשיו מאותו יום ש... שהוא טס, עד היום לא דיברנו. מה הוא שיקר לך? מה הוא בדיוק עניין. היה אז? הוא ש... אמר לו שהוא בארץ. Yeah. לא, לא, לא שהוא אמר לא לי שהוא, לא שהוא בארץ, שהוא אמר לי שהוא לא טס. הוא לא טס. אבל אני אוהב אותו ואני באמת מאחל לו בהצלחה. אין לי, אין לי שום, אין לי שום, אה, אני לא שומר שום טינה או שאני לא, לא אתה יודע, זה, אני, כי אני מאוד אוהב אותו. אבל ברמה האישית התאכזבתי. וזה לא נקודה טובה גם לנו כמערכת ששחקן פתאום עוזב. אה, וטס, למרות שזה יכול לקרות לכל מועדון, ויכול להיות שחקן יטוס, אבל יכול להיות שחקנים גם שיגיעו לאימון. זה כמעט קרה, חצי קרה גם הקיץ, בוא נגיד. זה אתה יודע, אני לא יודע. תגיד לי, כשאתה רואה את הפרסום... הפרסל לא הלך בצורה... כשאתה רואה את הפרסום בוואן, את התמונות שלו מזדה התעופה. זה עוד לפני, עוד לפני הוא ידע שהוא טס ממני. אני התקשרתי לוודא איתו אם זה באישור או לא באישור, כי לא הבנו מה קורה, והוא אמר לי, הוא לא טס. כן, ואז הוא רואה את התמונות. אז גם עופר התקשר לאחרי רבע שאומר לי, שמע, הוא אומר שהוא בארץ. כן, ואז אתם רואים את התמונות שאנחנו שמים. זה עוד פעם, אכזבה, מאוד התאכזבתי. מאוד התאכזבתי, אבל בסופו של דבר, אתה יודע, זה לא זה לא נקודת זכות למועדון, על הסיטואציה שקרתה. אבל הם תסתכל ביזנס, כן. בסוף, בסוף, קודם כל היה לך היה לנו גם את ערן אה, וגם יובנוביץ'. את יובנוביץ' אה, ובאנו שחקן שהיה בירידה, אתם הרמתם אותו, הרמנו אותו וקיבלנו עליו מיליון יורו. היה, היה משהו, ש... היה, היה אדם שהוביל אותו לזה ואני לא מכוון אל אני מכוון דווקא לאנשים ל... מסביב, לא מסביב לא... איביץ'. לא, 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 לא. אה, זה לא... אתה מכיר את הגרסה הסיפ... אה, אה, הזאת, אני מכיר את כל הגרסאות, שמעתי את הכל. בסופו של דבר, אה, רצינו שהוא יישאר. היו כל מיני דיונים לפני, אבל אה, רצינו שסטיפה יישאר. ואני אה, חושב שפעם אחת הוא אפילו יצאתי מהארוחת שישי, באמצע הארוחת שישי. יומיים לפני שהוא טס. הלכנו, ישבנו אני והוא בנמל תל אביב, שעתיים בערב, דיב, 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 דיברנו, התחלנו את יומיים לפני. יומה, כן, יומיים לפני, אוקיי. ביום שישי. שזה היה שבוע, עוד שבוע. הוא כבר הוא הוא יודע שהוא הולך לעשות את המהלך לא, יכול להיות שזה היה שבוע לפני, אני לא זוכר, באמת אוקיי. שאני לא זוכר. אוקיי. אבל אתה יודע, עזבתי את הארוחת שישי ככה באמצע עם המשפחה, והלכתי לשבת איתו בנמל, שעתיים, דיברנו, ובאמת, הייתה לנו מערכת יחסים טובה. וזו גם הייתה האכזבה שלי באופן אישי, אבל אני אוהב אותו, באמת אני אוהב אותו אני חייב לפני שאנחנו, אם יש לך עוד שאלות לקראת סיום, אז תשאל, אבל אני חייב את הסיפור של ונוברים. מה זה? המחטף של ונוברים. אם אתה יכול להכניס אותנו למאחורי הקלעים, האם היה מחטף? איך התנהל? אם היה מחטף כזה... זה לא של מחטף. מכבי חיפה טוענים. היו שתי קבוצות. אני אגיד לך ככה, מכבי חיפה אומרים, אנחנו סגרנו אותו ב-180 אלף יורו, באה מכבי שמה כפול ולקחה. זה גרסתם. אני לא יודע מה גרסתם. תראה, גם באותה תקופה... לא יצאנו והתחלנו להשוויץ בזה והוצאנו כותרות לתקשורת שהנה חטפנו והנה עשינו בסופו של דבר שתי מועדונים ניהלו משא ומתן אתה הכרת את יוריס כשחקן יהודי עוד לפני ששמעתם שמכבי חיפה במסע ומתן איתו? הכרנו אותו כשחקן יהודי. גם בהתחלה, לפני. כמו, המערכת שלנו, אני יכול לדעת לך שמות של שחקנים יהודים שהייתה לנו במערכת, שאתה לא תאמין. חלקם uh, בוודאות וחלקם לא. אוקיי. Okay. Uh, שיש בדיקות כל מיני, עם כל מיני מערכות, עם כל מיני אנשים, לפעמים אתה רוצה להגיע, לת, אתה לא מבין לאיזה רמות הגענו של בדיקה. אפילו היה שחקן, לא נציין את שמו, ש, שכעס על אחד הסקאוטים שלנו. שהוא כבר התקשר אליו ושאל אותו כל כך הרבה פעמים, הוא אמר לו, די, אל תתקשר אליי, אני לא יהודי. אני יודע מי זה. אבל... אני יכול להשיג את שמו שלו. אני חושב ש... לא, לא צריך. אני חושב שעם יוריס זה היה, כאילו... הגמנו שם מאוד מהר, באגרסיביות, ואני חושב שאולי אולי השחקן היחידי שטסנו להחתים אותו בהולנד. כן, טסתי להולנד. טסתם להחתים אותו. כמה שנים הוא היה על הרדאר של מכבי תל אביב, יוריס? כיהודי שאפשר אולי יום אחד להביא לקבוצה. מה, לא, כיהודי? אני לא יכול להגיד לך, אבל ידענו לפני. אוקיי. זה לא שעכשיו שמענו שיש שחקן יהודי וקבוצות בישראל מתעניינות בו? זאת אומרת, הטענה של אנשי מכבי חיפה, שסוכן אה, הכניס אתכם למשא ומתן, כשאין לכם בכלל מושג מי זה ונוברי, היא טענה לא נכונה. לא, לא, זה לא נכון. אוקיי. זה לא נכון. תגיד, וזה ש... בשעה שעברה הוא בכלל לא שיחק כמעט ולא היה טוב ופתאום השנה הוא פורח. צריך להגיד שהוא התחיל אצל ליביץ' בהרכב ואז נפצע למרות שהוא עוסק איתו כשש, הוא עוסק איתו כשמונה כזה ואז הוא נפצע ומהפציעה הוא לא חזר אצל ליביץ' כבר וקרנקה קרנקה עסקים שני קשרים והסגנון שלו לא... אני יכול להבין למה הוא לא בחר את ונוברים כי הסגנון שלו לא התאים לשחק כמו ונוברים. אני באופן אישי חשבתי שהוא צריך לשחק הרבה יותר. כן. עוד פעם, אני חושב שהוא השחקן היחידי גם שחתם כשלא נכון, הכרזתם על זה רק ככה שיבי שמונה. כן. אבל הוא חתם עד לפני. כן, הכרזנו על זה. אנחנו פרסמנו את זה בפברואר. תגיד... אתה, אתה יודע, אולי חושב שאני... פספוס גדול. הוא גם חלק מבואן, אפשר להגיד. אולי יתגלו לי קצת הסודות, איך הייתם מוציאים את כל הדברים האלה. חלק מהדברים אתה כבר יודע. חלק, חלק, אבל אתה יודע. יש דברים שאנחנו... לא יש דברים שאי אפשר לראות. אני צוחק, אני צוחק. ברור, תגיד, ברק, אתה אמרת גם מקודם, שעשית את הסוויץ' בתפקיד, חלק מהאנשים נפגעו בך, ממך, וחלק אולי יותר מדי גם. שחקנים, אני מניח, שסחקו איתך. שחקנים, גם אחד מהם זה טל בן חיים היה, ש... הבן חיים היה היחיד שדיבר על זה במידותיו. אמר את זה בגלוי, שהוא נפגע ממך, והכול. כמה מערכות יחסים כאלה הלכו לך בעקבות הדבר הזה? עוד פעם, אני חושב שהכי משמעותי, זה היה עם טל, כל הסיפור המטל. אולי מבין השחקני כדורגל ב... ששיחקו ש... ש... איתי, הוא בוא נגיד היה החבר הטוב ביותר שלי. גם כשהוא היה בצ'כיה וגם שזה מה... כאילו זה נשים שלנו חברות וחברות אחרת. אני עוד פעם, לא משנה מה טל יתראיין ויגיד, אני מאוד מאוד אוהב אותו. <שמע> מאוד... <שמע> כן, מפגשות מדי פעם, למשה. באירועים, אתה לא יודע, אבל לא, אין פה איזשהו דם רע ביניהם, זה לא, עכשיו זה מה שקרה ביני לבין טל, והאכזבה שלו, או האכזבה שלי מסוג של התנהלות שלו, זה משהו שזה, אבל... لا, למה בעצם, אבל? כי אתה כן החזרת אותו למכבי תל אביב. לא, לא יודע אם יום אחד אני אדבר איתו על זה, יש לי גם הרבה, דבר, הרבה מה להגיד לו. אוקיי. זה לא רק שהוא עכשיו מצטער כי הוא הצד של הנפגע, כאילו שחררנו אותו ממכבי. אבל לא יודע אם יום אחד יצא לנו לדבר, אז אני אגיד לו לא בדיוק גם את, את, את דעתי, אבל הוא... אני, אני מאוד אוהב אותו, מאוד. עכשיו שאתה בפרשנות, בפסק זמן, אתה רואה את עצמך, אימנת זמן קצר, אתה רואה את עצמך בעתיד חוזר לכר הדשק בתור מאמן? כן. כן? דווקא כמאמן, כן. לא. לא כאיש מקצוע. יכול להיות, עוד פעם, שאל אותי אם אני רואה את זה גם חוזר כמאמן? אני, זה לא משהו שאני פוסל. ניהול מקצועי... גם את זה אני לא פוסל. אה, אוקיי. לא, אני לא פוסל. אבל משהו בתקופה שהאמנתי... זה חיידק. זה לא עניין של חיידק. באמת הרגשתי שאני יכול להשפיע הרבה יותר. ורוצה להישמע אולי איזה שהוא... זה קצת שחצני, אבל באמת הרגשתי שיש לי את זה. הרבה, לא הרבה היה... מאמנים שימנו אותי אמרו לי את זה. לא היה... עלה... שהראשון שאמר לי את זה, אמר לי זכותו, זה ניר לוין. כן. שהוא אימן אותי, הוא או... אמר לי, אתה תהיה מאמן. לא עלה לדיון כשאתה מדבר עם מיץ' על עזיבה, שהוא אומר לך, אולי בוא תחזור, בוא תיקח את הנוער, נגיד. לא היה שלב כזה שזה עולה? לא ניכנס לדיונים האלה. אז היה. אוקיי. <laughs> okay. אז אתה יודע מה עכשיו קורה. מה עכשיו קורה? <laughs> מישהו שומע את הפרק. אחד מבעלי הקבוצות. נכנס ללופ של המועמדים. הוא כנראה יעזוב אותנו מהר מאוד. האמת שהכיסא פה מקדם אנשים, מי אמר שזה לא קרה? לא דיברנו על זה, מהנבחרת ישראל. מי אמר שזה לא קרה? מקובלבול מחליף קבוצות כל שבוע בזכות הכיסא. הכיסא הזה עושה עבודה. אני לא אלך, אם אני אלך לאיזשהו פרויקט, רק פרויקט שאני מאמין בו. זה ברור. היו פניות ו... החלטתי, תודה. זה פסק זמן עד סוף השנה הזאתי, או יכול להיות שזה בזמן האחרונה הזאת? אני לא יודע, עוד פעם, תלו, מי... תלו, תלו, תלוי, תלוי, ב... עניין של זמן, אתה יודע. תלוי, אתה צריך להתחיל לחמם כבר, זה, לחמם לך בצד עוד <laughs> פרשנים. <laughs> אה, לסיכום, לאם יש לך עוד משהו שאתה רוצה לשאול? לסיכום, ידע... אנחנו לא נעלה אותו, עוד, אתה יודע, עשינו קצר, זה, שעה ו-14, עם יד על הלב, לסיכום, מה הרגע שאתה הכי, על מה אתה מתחרט במכבי תל אביב? אוף, יש, יש, יש כמה דברים שאני מתחרט עליהם, יש. אני לא רוצה להגיד לך על מה הכי, אבל תמיד אנחנו כאנשים, ובטח כאנשי מקצוע, אנחנו תמיד שואפים להשתפר, אני חושב שגם הביקורות, למרות שהן היו לא פרופורציונליות, אני חושב שגם מהן למדתי. ואני לא בן אדם שמחפש אהדה או מחפש תקשורת או מחפש להיות בכותרות, אני דווקא ברגעים האלה והיו כמה רגעים של הצלחה, אני, אתה יודע, יותר מתחבא מאשר בולט, כי אני חושב שמי שבעצם הם ההצגה זה השחקנים, זה המאמן, הם האנשים האלה, הבעלים, הם האנשים האלה שצריכים לתת להם את ההכרה ואת הכבוד ואת המחמאות. אני חושב שאנחנו צריכים בטח כמנהלים מקצועיים, אנחנו דווקא צריכים להיות שם ברגעים היותר קשים. ויש דברים שכמו כל אחד עשיתי לא טוב, עשיתי אותם, אולי עשיתי כמה טעויות, אבל אתה יודע, מכל הטעויות לומדים, לא ואני חושב שבואנה עברתי בית ספר כאילו הכי טוב ש שיכול להיות, עם האנשים הכי טובים שיכולים להיות. והרגע הכי טוב שלך? שתזכור טוב. גם בקטע בתקופתי כשחקן? לא, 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 לא. אחד כבר עשינו כאן. עשינו כבר יום סיכום קריירה כשחקן. אני חושב באליפות השנייה עם איביביץ'. דווקא האליפות השנייה? כן. כי? כי שם הייתי יותר מעורב. אבל אמר איביץ' בזמנו, שאתה הבאת לו את צבורית והמדור בצורה, אתה היית מעורב גם בראשונה. אני גם, אני ראיתי אותם. צפיתי בהם והכול, אבל אני עוד לא הייתי מהמקבלי החלטות. כן. כאילו, בחלק מה... אתה יודע, יכול לתת את דעתי, ובסוף... אבל עם איביץ' היה מאוד... היה לנו חיבור מדהים. באמת, היה לנו חיבור טוב. היה לנו חיבור טוב, כן. אז האליפות הזאת היא אליפות... כמובן שהתחילה עם, עם בן, ואז הוא החליט לעזוב, ו... ואז כבר חיפשנו את כל העונה, אני וולאדה, וזה היה... זה היה רגע, רגע יפה. אני חושב שבאז בדיוק זה היה סוף הקורונה. כן, עם הקורונה, שהיה באסה קצת שלא היה קהל. הפליאוף העליון היה שם בלי קהל. המנוח, אחי, יצא לך לפגוש? לא, האמת שהייתי פעם אחת במסעדה, והוא ישב שם, אבל לא יצא לנו לדבר. לא יצא. לא יצא לנו לדבר. מה דעתך על מכבי תל אביב של העונה, בינתיים? לא כזאת שונה ממכבי תל אביב של השנה שעברה. אני חושב שמיסון הוא שחקן טוב, עוד פעם. הוא היה במאגר השמות. הקרוב בינואר. לא, לא, לא רוצה להיכנס לזה, לא לקחת קרדיטים חלילה, לא, כל בסדר. הכבוד שהם הביאו אותו, שהם עשו ש... מהלך טוב. אבל ניסיתם להביא כבר בינואר. אבל בין. אני חושב שצריך לדעת גם מילה טובה למערך סקאוטינג של מכבי תל אביב, הרבה, אתה יודע, מדברים, אה, יש דברים שלא מסתדרים בגלל כל מיני דברים כאלה ואחרים, אבל אני אומר לך, יש להם ידע, אנשים נאמנים, חרוצים, ויש להם ידע, כאילו, באמת, ברמה הכי גבוהה שיש. אה ואני חושב מכבי השנה צריכה אה, לנצל את הסיטואציה של מה שקורה בליגה, באר שבע התחל... היא נחלשה בצורה משמעותית, אני לא רואה את הפקטור במאבק של האליפות, אה, למרות שיש להם מאמן מעולה, עוד אפרופו דיברנו על מימים ישראלים, אני חושב ש... שברדה בסופו של דבר גם יאמן מחוץ לישראל, זאת תחושתי. אה, במכבי חיפה נחלשה, כן. נחלשה, עזבו את השחקני מפתח, הגיעו שחקנים חדשים, אה, לוקח זמן להכיר את המאמן החדש. זה מה שקרה לכם אחרי עונת צ'מפיינס ליג. אז השחקנים הטובים הלכו אחרי אותה עונה. נכון, זה, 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 זה תחלופה, זה. וזה תחלופה, לכן, אה, אתה יודע, זה חיים של מקצוען, אתה יודע, שנה שעברה, היללו את אלבן, עכשיו שוחטים אותו. אני חושב שכאילו, צריכים לתת לו הרבה יותר כבוד, בטח אחרי מה שהוא עשה. Uh, ויש רגעים פחות טובים, אבל כאילו, צריך לכבד יותר, כי שגל עשה שם, גם הוא עושה עבודה נהדרת. אגב, איך uh, התרשמת מהדרבי? Uh, זה לא כוחות. לא כוחות. אמנם החמש, עשר דקות הראשונות, uh, הפועל עוד קצת היו במשחק. Uh, זה לא כוחות, uh, מכבי בכמה דרגות uh, מעל, ועוד פעם, מכבי לא בשיא שלה. ואתה עדיין רואה שזה מה אתה חושב על הפועל תל אביב? בקלילות. אני חושב שהם קבוצה... קבוצה בסדר. אני לא הבנתי את ה... הם לא טובים. אני לא הבנתי את הניסיון הזה לעלות עם המערך הזה, עם השחקנים שהם הציבו עם המערך ההתקפי הזה, כנראה ש... מאמן שלהם רעה משהו אחר, אבל... לא, תסתכל, תסתכל על הסל שלו. תשמע, אין לו כלום. באמת שאין לו כלום. כן, אבל עדיין. לא בספסל, מה היה לך לעשות אחרי זה? עדיין לדעתי... הביאו שחקנים זרים שלא משחקים רעס שם. בלם, מגן מגן לא משחק, בלם... כן, אבל נכון, בסדר. אז מה... הביאו לו שני זרים לא רלוונטיים לכדורגל כרגע, אבל... נו, נו. אבל גם... אז הביאו, הוא בחר. בסדר, הוא הביא חן סולידי. זו קבוצה חסרת ניסיון, מאמן חסר ניסיון. בסדר, הוא לא מכיר את הליגה עדיין. מנהל מחלקת הכדורגל חסר ניסיון, בעלים חסר ניסיון פה. צר אבל ברק זה קבוצות, סדר גודל כזה של הפועל תל אביב, שאי אפשר עוד פעם, טוב בונים ונחכה ונמתין. מה הפועל תל אביב עשו בעשר שנים עשר? בערך בעשר שנים האחרונות שעכשיו רוצים... היו עכשיו ניסנובים, אתמול בלילה היו בכפר שמריהו כבר ובסביון הפגנות כבר. אבל גם אתה לא שמע את הבעלים כרגע מדבר, הם לא מדברים. הם דיברו אתמול אחר כך, לא, אני מדבר לפני, דווקא אחרי המשחק, יאמר לזכותם, כל הכבוד להם. אם הם דיברו עוד פעם, לא קראתי. כן, מינצברג, אבל אם הוא דיבר, כל הכבוד לו, שב-12 בלילה, אחרי תבוסה כזאת, דווקא ברגעים כאלה הוא מדבר, ולפני לא שמעתי אותו מדבר, הוא התראיין לפני? לא, הוא לא התראיין, ודווקא ברגעים קשים שמגיע בעלים של קבוצה ומתראיין, זה מראה משהו טוב עליו. לא, לא איך אתה רואה את כל הדבר הזה שקורה? ואתה מכיר מצוין את יוסי, ואתה מכיר את חזן. אני מכיר את כולם. אולי תהיה מתווך, תגמור את הסיפור. אין לי בעיה. אתה רוצה להסמיך אותי, ואז מתווך? אפשר לגמור את זה אם באמת הם... הטענה היא ש... אני מאמין להם, זה יוסי ואלון, הם לא אנשים שהם לא יעמדו אחרי המילה שלהם. הם אומרים שזה לא עניין של מקצועי, זה עניין של הדרך שבה הם בחרו שזה יתנהל. אבל אם זה באמת ככה הסיטואציה, וזאת הסיטואציה לפי הצד של יוסי ואלון, אפשר לפתור את זה בחמש דקות. כאילו, ערן יגיע לנבחרת, הרי ערן מה שמציק לו זה הלילה לפני משחק. אתה חווית את זה כשחקן, לא כמנהל, גם כשחקן. כמה זה באמת דרמטי ביום-יום שלו. זה דרמטי, הוא גם בבית עושה את זה. אוקיי. הוא גם בבית ישן לבד, אז, אז, אז מה הבעיה? הרי הנבחרת לא, לא, לא מתכנסת ללילה אחד. נכון. הם שלושה לילות לפחות, לפעמים ארבעה. אז הוא ישן תמיד ב... עם זוג. אני לא ו... עם אוסקר גלוב, לא משנה עם מי, עם אוסקר שישן כן. גם עם אבסנאי, זה לא משנה. ולילה לפני משחק, אתה יודע, יש היום חדרים, בכל בית מלון יש חדרים שאפשר לפתוח להם דלת ולעבור. ש... שיעבור ל... ללילה הזה, יקום בבוקר כשהוא עושה את ההכנה שלו. יראה, יש, לו... יש לו את ההכנה שלו למשחק, זה, לא... זה לא סיפורים. לא, באמת. אני רוצה דווקא, כי הוא... הוא... אתה מכיר אותו, יש לו את החלטה, כמה היה... זה דרמטי, כמה היה... זה משמעותי. היינו צוחקים עליו לפעמים, כי טל היה בהתחלה, בהתחלה, עוד לפני שזה הגיע, <עוד> של... לדעתי העניין של החדר הגיעה מתקופה בסין. בסין זה התחיל אצלו. כן? <עוד> שטל היה, כי טל היה הבן זוג שלו, אז טל כל הזמן היה יוצא, והיה מספר לנו שכאילו, מהלילה לפני, עד שיוצאים ל... אה... מהבית מה... מה... מה מלון, יש לרן בכל שעה מסוימת, את ההרגלים שהוא עושה, אם זה לשים את הבגדים בצורה מסוימת, אם זה לשים את השירים, אותם שירים, אותו פלייליסט, אם זה מתי להתקלח, מתי להניח תפילין, יש לו, אנחנו קוראים לזה עדה. אוקיי. כמו אמונה תפלה אז היינו צוחקים על זה המון, אבל זה לא, הוא תמיד צריך לפתור את זה, צריך לפתור את זה. אני מקווה שבסוף זה ייפתר, כי אני חושב שזה טוב לכולם. נבחרת ישראל תגיע ליורו, בגללך? הלוואי, אתה יודע, מבחינתי נבחרת זה מעל הכל. שידרת אתמול את, את מוריצ'י של קוסובו, זה המבחן הבא. כן, זה המבחן הבא. תשמע, היה לו משחק מדהים אתמול. הוא, הוא... חלוץ אימתני, חלוץ מאוד uh, חזק. יהיה קשה לבלמים של הנבחרת להתמודד איתו. האמת שאני לא יודע איך הם באיזה מערכים ישחקים עם הנבחרת, אבל שיחק לידו עוד חלוץ uh, בסדר, uh, אתה יודע, בממדים שלו, אז ככה ששניהם... קצ'וב את ההגנה של ברצלונה בכל הכדורי גובה ו... וזה משוכה לא פשוטה, אבל אני מאוד מאוד מקווה ש... שסוף סוף נעשה את זה ויש לנו הזדמנות. לסיכום, איך, איך ברק יצחקי כבר ב-2010 פיצח את הדבר הזה שנקרא מיץ' גולדהר? פיצחתי? אני זוכר אותו הולך איתך על הדשא מחובק בקריית שלום אחרי הפציעה. אז אני לא חושב שמיץ' גולדהר חיבק רוד שחקן במכבי במהלך <laughs> התקופה שלו, אולי את ערן. בצורה כזאת הפגנתית על הדשא. היה משהו בקשר ביניכם מאוד מאוד מהיר. וזה לא סתם, לא סתם הגעת לאן גטא. הקשר ביניכם היה מאוד מאוד טוב ומלא בהערכה כלפיך, ולכן הוא גם קידם אותך לאיפה שהוא קידם. עם כל זה שגם בדרך, אתה יודע, עזבתי לקפלוסים. הלך אותו לגלות. בסדר, היה. עשית איזה גלות, כמו שאמרת, הוא ווינר, אם ג'ורדי שכנע אותו שככה מנצחים, אז הוא הלך עם ה... בגלות כאילו קיבלת את זה ולא עשית, קיבלת... אתה יודע, מישהו אחר היה יכול לעשות להם כותרות ובלאגנים. לא, אני לא... עוד פעם, זה... זה תבין, מסביר בדיוק. תבין, אני אומר, ביטל. זה חלק מאיך שהוא yeah. פיצח את גולדן. זה yeah. מסביר, זה מסביר. וזה לא שעכשיו עשיתי זה כדי לנסות לפצח את מיץ' גולדן. Yeah. עשיתי זה no, כי זה לא, אני. לא, עשית את זה כמשהו. וזאת יכול להיות שהם ראו דברים שמצאו חן בעיניהם, ובסוף... Yeah. Uh, בסוף הייתה היית לנו מערכת יחסים מעולה. מעולה, ו... אתה יודע. אני רק מעריך את זה, כי... לא הרבה ישראלים זכו להיות בתפקיד הזה במכבי תל אביב, אני חושב שזו הייתה זכות גדולה בשבילי להיות במועדון הענק הזה, עם קהל מדהים, מערכת תומכת. אחרי עשור ברצף אתה תתגעגע להיכנס לקירת שלום בבוקר לחניה? זה חסר לך? תשמע, אני אפתיע אותך, אבל זה לא חסר לי. זה לא מד... כשפרשתי מכדורגל... כולם אומרים לי, אה, ואתה כל כך הרבה שנים, ומדגדג לך לחזור לעלות על המגרש. לא, לא עליתי על המגרש. פעם אחת איביץ' שיגע אותי להתאמן עם קבוצה בקדנציה הראשונה. אמרו לי, אתה יודע, היה לי גם סיפור יפה, אולי לסיום. יאללה. עמדנו על ה... הרי איביץ' לא ראה אותי משחק, הוא הגיע בדיוק כשפרשתי. ואתה יודע, הבן כל הזמן היה, היינו צוחקים, כאילו, הוא היה עומד ברחבה, והוא היה יודע לתת את הגולים שלו, והיינו צוחקים. אז אמרתי לו, אז בוא נעשה התערבות. אני מתאמן עכשיו חודש עם הקבוצה, ממש בתחילת העונה. חודש עם הקבוצה, אם, אם ולאדה מחליט להחתים אותי, אם ולאדה מחליט להחתים אותי, אתם משלמים לי כפול? ואם הוא לא, מח, הוא לא מח, מחליט להחתים אותי, אני עובד בחינם עד סוף השנה. אוקיי. Okay. פשטתי לו את היד, הוא לא לחץ לי. זה היה קטע מצחיק, יפה. טוב, זהו, זה היה... רק יצחקי, משהו עוד, לא, זהו. אתה רוצה עוד כמה? עוד איזה חצי שעה. אני... באמת התחלת להיפתע, התחלת עכשיו, זהו. הסוף הוא נפתח. נכנס לכושר, כן. כן, בדיוק. כן. נו, לא? מה? זהו, נסגור? זהו, אני חושב, נסגור. זה, אתה יודע, עוד נעשה חלק ב' איתו, זה רק התחלה. תעשה איתו את הבלעדי לפני שהוא חותם לך בקבוצה עכשיו, תיזהר. סגור, אני אגיד לך משהו. יאללה, ברק, תודה שדיברת ובאת וזה, ואני מקווה שבאמת עבר לך בטוב. תודה רבה. תודה, היה כיף. להתראות. תודה.